ברוכים הבאים לפודקאסט, זה הכל בראש, ואנחנו מתחילים. יש לי את הזכות לשבת עם ארי אוריאלי, ותודה רבה שהסכמת להתארח ולארח אותי פה בבית המאמן שלך. זה מושב הפסטורלי. הציפורים יהיה לנו רעש רקע של ציפורים. מניסיון זה דווקא משתלב יפה בהזנה גם באוטו, נותן לך איזו תחושה שאתה כזה בטבע. זהו, ואני באמת מודה לך על זה שפינית זמן. ונפתח הכי פשוט, שתספר שנייה מי אתה. מי אני? זו שאלה גדולה מאוד. אני אתחיל עם זה אולי שאני איש משפחה, כי זה ההתחלה והסוף שלנו. כשאנחנו צעירים אנחנו לא מבינים את זה, כשאנחנו מתבגרים אנחנו מבינים שבסוף היום, תמיד אנחנו חוזרים אל עצמנו, כי זה פה הכל קורה, הכל בראש, אבל אחרי זה יש את המשפחה, האישה, הילדים, וצריך לשמור עליהם ולפתח את המערכות היחסים ולייצר את זה, כי באמת המשפחה זה כמעט כל מה שיש לנו. אז קודם כל אני איש משפחה. אחר כך אני יכול להגיד שאני יזם. אני יוצר, יש לי חברה יזמית שמתעסקת בהתחדשות עירונית, עשיתי 2 סטארט-אפים טכנולוגיים, שבמערכות תוכנה, ומה שיותר מוכר אולי זה הלחצנים האלו בשירותים, בשדות התעופה של נקי לא נקי. זה שלך. אז אני הראשון בעולם שחשב על זה ועשה את זה. וואלה. רגע, זה מוכיח את עצמו? מה? זה מוכיח את עצמו? אני התעסקתי... תמיד שאלתי את עצמי, אני לא, זה תמיד אני רואה את זה, ואני שואל את עצמי, רגע, כאילו זה גימיק או שזה עובד? זה נותן בנפיט? א', זה עובד, בהחלט. אני עוד עשיתי את זה עם מעגלים אלקטרונים, אתה מבין? עוד עשיתי את זה עם מעגלים, עוד לפני הטאבלטים. וכן, זה עובד. יש על זה קשיים ועניינים, אבל לי היה בעיקר מכיוון שנושא שירות הלקוח, היה חשוב לי, אז היה לי מאוד חשוב להתחבר לרצפת הייצור, ובטח במעגלים קצרים אפשר לפתור בעיות. שזה אולי מתחבר לעניין שאני מנהל. אז קיבלתי מתנות של יכולות ניהול. הייתי הרבה שנים מנכ"ל של תידר, הייתה לי את הזכות לבנות חברה לתפארת, מכונה לניהול פרויקטים, שהנפיקה עכשיו בכמה מיליארדים טובים. אז שם יצרתי באמת מכונה שיודעת לנהל פרויקטים, ובעיקר יצרתי תרבות ארגונית. ידעתי לבחור את האנשים הנכונים ולפתח אותם למקומות הנכונים. אתה אומר בעיקר כי אתה חושב שזה הדבר החשוב? זה הדבר המרכזי? סליחה? אתה אומר בעיקר תרבות ארגונית כי אתה חושב שזה הדבר החשוב? כאילו זה אני חושב, תסתכל, בסוף אנשים עושים דברים. והתנהגויות, אתה רוצה אותם בתוך ארגונים, התנהגויות מסוימות, מירידה לפרטים, מיכולת תכנון, מיכולת תחקור, כל מיני דברים שהם בתרבות הארגונית. מה זה תרבות? תרבות זה הרגלים מקובלים במקום מסוים. אז יכול להיות שאצלנו התרבות היא לא לזרוק לכלוך, אבל יש מקום שזה בתרבות לזרוק לכלוך על הרצפה. כלומר, זה עניין תרבותי. כן. לבקש סליחה, תודה, זה דברים של תרבות. אז בארגון אתה רוצה לייצר תרבות כזאת, שבסופו של דבר תעשה לאנשים טוב, אבל תשרת את האינטרסים הארגוניים. אני אתן לך דוגמה, אם תלך נניח לפרויקט, עסקתי בבנייה, תלך לפרויקט ואין אף אחד עם קסדה על הראש, אז כנראה אם אני עובד חדש, אני גם כן לא אשים קסדה על הראש. אבל אם כולם עם קסדה על הראש, לא תצטרך להגיד לי לשים קסדה על הראש, נכון? כן. אני אבין שפה שמים קסדה על הראש. אני אלך לארגון חדש, מתחילה ישיבה. כולם מאחרים, אני אגיד, וואלה, הזמן פה הפקר, כל אחד מגיע מתי שהוא רוצה. אבל אם כולם מגיעים 5 דקות לפני, מתי אני אגיע? 5 דקות לפני. אז התרבות היא יותר חזקה מהאנשים. לכן אני אומר, כשאתה בונה ארגון, אתה צריך לבנות תרבות ארגונית. ארגון זה צוות בצבא, ארגון זה משפחה, ארגון זה כל דבר, ארגון זה מדינה. ארגון זה גם אני. ארגון זה גם אתה, נכון? הזהות שלך, הערכים שלך, ההתנהגויות שלך. עוד פעם, גם לך יש הרגלים. ההרגלים האלו בסוף בונים את הזהות שלך. אתה נוהג לשקר, אז אתה שקרן. כאילו... מדהים. זה הולך די פשוט. נוצר לי הקשר בין התרבות הארגונית לבין ההרגלים. כאילו, אני לוקח את זה שנייה מהמקום של הארגון למקום האישי. כאילו, ההרגלים שלי, באופן אישי, זה בסוף התרבות שלי, כבן אדם. וזו הזהות שלך, נכון? זו הזהות שלי. אי אפשר בסוף מילים, מעשים, מחשבות,
זה צריך לרוץ באותו קוהרנטיות שכולם מדברים אותו הדבר. הרבה פעמים, לצערנו, אנחנו אומרים מילים מסוימות, עושים פעולות הפוכות, אין קוהרנטיות בין מה שאנשים אומרים לבין מה שהם עושים. זה שני דברים שהם שונים. אז אני יכול להגיד שאמרנו מה אני, יזם, מנהל. תידר. אני אוהב ללמד, להעביר ידע. קיבלתי מתנה עם יכולת מתודולוגית מאוד גבוהה, אז אני יודע לקחת רעיונות יחסית מורכבים, ולחטות ולהפוך אותם למאוד מופשטים ולא מדויקים, אבל כאלו שאפשר לעשות איתם דברים בחיים. כי את הרעיון המורכב הוא רעיון נהדר, חכם, אבל לא ישים. אז אני יודע להפוך אותו לישים ולא מדויק, אבל שקורה בחיים. יש ביטוי שאומר, מה שלא יהיה פשוט, פשוט לא יהיה. מה שנכון. אז זה לגמרי נכון. אני ספורטאי, תחרותי. הייתי קצת שחיין, כדורסלן, עד שהבנתי שאני לא אהיה 2 מטר, הסתכלתי להורים שלי, וגם זו הייתה תקופה אחרת שלא היו הסעות לחוגים, אז הייתי צריך לנסוע עם אופניים, הייתי בטרום קדטים. הייתי כאילו שחקן טוב, הייתי נוסע מפה לאוסישקין עם אופניים, לווינגט עם אופניים, כי אצלי בבית לא היו הסעות, אז הייתי צריך לשנע את עצמי, אבל הבנתי מהר מאוד שאני לא אהיה כדורסלן. בצבא נחשפתי, הייתי בסיירת מטכ"ל אפרופו, רב סרן. בצבא נחשפתי לטריאטלון, נדב פדן, לימים אלוף פיקוד מרכז, מפקד בה"ד 1, אז הוא התחיל לעשות טריאטלונים. התחיל באופן אישי או שהוא התחיל ביחידה? הוא התחיל באופן אישי ביחידה, ושירתנו בסדיר באותה תקופה, ואז הוא הדביק אותי באירוע, כן, בחיידק, ומאז אני כבר 35 שנה עושה טריאטלונים, אני גם עומד על הפודיום, לשמחתי לא מעט, בעיקר אני אוהב את הספרינט טריאטלון, הייתה תחרות לפני שבועיים, הייתי ראשון. שלמי שלא מכיר, הספרינט, מה המקצים? אני מאמין שהרוב מכירים, אם אני מדבר על אוכלוסייה כללית, אז האיירון מן זה כאילו מאוד פופולרי. אז תמיד זה חבל שהאיירון מן מאוד פופולרי, כי אנשים מיד קופצים לקצה, כל היום מחפשים קצוות, במקום ללכת ולבנות את עצמם לאט לאט, אתה רואה המון חבר'ה צעירים, ישר איש ברזל, אמרתי, תגיד לי, קראת איזה זוג נעליים? עשית טריאטלון, השתפרת בו, ישר רוצה לקצוות. כאילו, שמור קצת דברים לאחר כך, מעבר לבריאות שלך שאתה צריך לעשות תחרויות כל כך עצימות, אתה צריך לבנות את עצמך. בדיוק כמו שעושים לחוגי כושר. אתה לא יכול סרגל מאמץ. זה כאילו דבר בסיסי בצבא, זה סרגל מאמץ, זה דבר בסיסי בחיים לכל דבר. מיד רצים לקצוות. להשיג את כל ההישגים, כותרות ועניינים. אז לשאלתך נחזור. Okay. טריאטלון זה בעצם המקצוע שמחבר שחייה, אופניים, ריצה. זה ספרינט טריאטלון, שהוא בעצם התחרות המהירה, אגרסיבית, ששוחים 750 מטר, רוכבים 20 קילומטר ורצים 5 קילומטר. אני הכי אוהב את התחרות הזאת. למה דווקא אותה? כי היא מהירה, אגרסיבית, והיא מתאימה לחיים שלי, שאני לא צריך להתאמן יתר על המידה. התאמת את הקילומטראז' לקצב. כן, כי ככל שאתה עולה בנפחים, אתה צריך יותר ויותר שעות אימון, ובמרבית הזמן עסוקים, משפחה, עבודה, עניינים, אז אתה צריך יש מגבלות בחיים, אבל למרות המגבלות, אתה רואה, אני שומר על רצף של 35 שנה. האולימפי זה מרחקים של 1.5 קילומטר שחייה, 40 אופניים, 10 ריצה, חצי איש ברזל, זה שוחים 1.8, רוכבים 90, רצים חצי מרתון, והאיש ברזל זה כפול 2, 3.8, שחייה, 180 אופניים ומרתון ריצה. גם את זה עשיתי, זה חוויה רצינית, בעיקר האימונים זה החוויה הרצינית. המון נפח אימון, כן, אבל לא יודע, אומרים מחירים וזה עבר לי ברגוע, וואלה. בלי מחירים מיוחדים למשפחה, חוויה טובה, אני מתאמן לבד, תמיד לבד, אז עם כל האילוצים, אז מצאתי שבסוף לבד הכי עובד לי. פחות, קבוצה יותר חזקה, יותר מדרבנת, מביאה לי יותר תוצאות, אבל החיים זה לוגיסטיקה, אז היא ניצחה פה. אז זהו, ואני עכשיו... מה כל כך מדליק אותך בספורט הזה?
אני, יש לי תיאוריה, מעניין אותי אם קלטתי. אני כשראיתי שעשיתי את החיבורים בראש, ומהסרטונים שראיתי, וממה שדיברנו, ואז ראיתי שאתה עושה טריאטלון, אז אני תמיד משחק עם עצמי איזשהו משחק כזה בראש, אני מנסה לקלוע לבן אדם, ואז לראות בדיעבד האם צדקתי או לא. אז מעניין אותי מאוד, מה כל כך מדליק אותך אחרי זה אני אגיד לך מה אני חשבתי, נראה אם זה מעניין. תסתכל, אני חושב, יש שתי תחושות שאני אוהב אותן. אחת זה התחושה שאני בתוך הצינור הזה של תוכנית אימון, שזה מאוד אגרסיבי, מאוד קשה, מאוד סזיפי, מאוד מתיש, אבל התחושה הזאת שיש לך מחויבות למה, דיברת על משמעות, שיש לך מחויבות למשהו, ואתה עכשיו מתאמן לקראת איזשהו יעד, זה ממלא אותך. זה נותן לך סוג של משמעות. עוד נפח. עוד, אתה יכול לקרוא לזה נפח, אבל כלומר, התחושה הזאת של המחויבות למשהו שהוא מחוץ אליי, שאני מחויב לו ועושה אותו, מעבר להנאה שבספורט, למרות שזה משפט לא נכון להגיד הנאה שבספורט, כי רוב האימונים הם קשים. אתה סובל. עוד רגע אני אגיד לך לגבי הסובל הזה, שבמיוחד נכון לחיילים, וגם לעניין הזה הכל בראש. אתה יודע מה, אני אעשה לך את הקפיצה הזאת, אחרי זה נחזור לזה. אנחנו אוהבים להגיד הכל בראש. נכון, הרוב בראש, אבל כשחבר'ה צעירים הרבה פעמים באים להתייעץ איתי, הכנה לגיבושים, לימי סערות וכל מיני כאלו, אז אני אומר להם, תסתכלו. כולם יהיו חזקים, יפים, מוכשרים, מאומנים וכו', ובסוף ביום סיירות באמת זה יותר מן תחרות ריצה כזאת וכל מיני דברים קטנים, אבל בימי גיבוש שמגיעים לדבר, שם מנסים להעמיד אותנו בקצוות. איפה שכבר נגמר העניין של הקושי ומתחיל באמת הצד המנטלי. אז אנחנו ניבחן שם, אבל אתם תדעו לכם, אם תגיעו עם גוף חזק מאוד, אתם תפגשו את הסבל אחרונים. למה? מה קורה בסבל? בסבל מתחיל איזשהו מעגל מנטלי של הכל השני בראש. למה אני צריך את זה? אולי אני אפסיק, אני בעצם לא רוצה. הנה הבטן עושה לי בעיות. בדיוק, כל הספקות פתאום זה, וזה בעצם הכל השני בראש, שמתחיל לבוא ולהגן על עצמנו, כי הכל השני הזה בראש, אני ארחיב עוד מעט, יש לו מטרה אחת, אבולוציונית, לשמור עלינו, ולעשות לנו נעים. אז כשאני מגיע לאזור הסבל, הוא מקבל עוצמות יתר, ומתחיל להחליש אותנו. ובסוף אנחנו ניקשל, כי הוא יחליש מעגל שלילי, שבסוף הוא יגיד, טוב, אני לא צריך את זה, נמאס לי, אני אמצא איזה סיבה, למה הצבנו אותי, למה זה לא מתאים לי, ובעצם אני לא רוצה, ולחץ חברתי הביא אותי לפה, 1,001 סיפורים וקשקושים בראש. אבל זה לא מה שאני באמת רוצה. אבל הקול השני הזה, שהוא רוצה נעים, הצליח להשתלט לי על המחשבות, ולגרום לי ולהכשיל אותי. אז לא הכל בראש, אני אומר לחבר'ה, אתם צריכים גוף חזק כדי שתהיו אחרונים להיכנס לתוך המעגל הזה, אתם תהיו בו, אבל תהיו אחרונים, ואז תצטרכו להתמודד כמה שפחות, אז לא הכל בראש, יש גם מסביב הרבה מאוד דברים חשובים שחוזרים לראש. אני אציע פה איזו פרספקטיבה נוספת, מעניין אותי אם תתחבר. הכל בראש גם במובן הזה שבסוף גם היכולת של להגיע ליכולת הפיזית הגבוהה, היא מתחילה פה. זאת אומרת, בסוף כשאני מתאמן, היכולת להתמיד, היכולת לא לוותר בימים שקשה לי, היכולת בתקופות שבהם אני נקרא לזה מוטיבציה יותר נמוכה, עדיין לצאת ולהתאמן. היכולת הזאת בנויה במה שנמצא אצלנו בסוף על הכתפיים. נכון. אני חושב שהבעיה היא שאנחנו לוקחים את הכל בראש והופכים אותו לתירוץ נוח. או כשאנחנו לא חושבים שזה אומר שלא צריך לעבוד קשה, כי אני יכול להסתמך רק על המנטלי שלי, אבל המנטלי, הגוף, זה הכל עבודה בסוף. זאת אומרת, לעבוד על הראש זה יותר קשה מלעבוד על הגוף, לצורך העניין. אצלי לפחות זה נתפס ככה. אם כבר, מה שקרה, אם כבר ברחנו לאירוע, אז אני אתן לך רגע את ה-30 סנט שלי בעניין של הכל בראש. איפה אתה רואה אותי עכשיו? מאיזה בחינה? איפה אתה רואה אותי? בבית, על הספה. אתה רואה אותי בבית, על הספה. ואיפה אתה שומע אותי? בינינו, באוזניים. אז איפה אתה רואה אותי? אתה רואה אותי אצלך בראש.
אתה לא רואה אותי על הספה, בסך הכל הקרני האור, נכון, פוגעות בספה, פוגעות בי, חוזרות לעיניים שלך, עוברות פרשנות במוח, ואתה רואה דמות שהמוח משייך ואומר, אוקיי, זה ארי, זה ספה, זו כרית, נכון? כן. אז אתה רואה בתוך המוח שלך, כי יכול להיות שישב בן אדם אחר, יראה את אותו הדבר קצת אחרת, נכון? אז אתה רואה בראש שלך, אתה שומע בראש שלך, וזה יותר מזה, כי גם לכל אחד מאיתנו בראש יש מנגנון כזה של סינון. הוא נקרא רס. פילטר. הוא פילטר, נכון, כי הוא בעצם מסנן לנו את הדברים שעכשיו במודעות שלנו. נכון, אנחנו אומרים, וואו, אני עכשיו נוסע לתאילנד, פתאום אני רואה המון תאילנדים, המון מסעדות תאילנדיות. למה? כי עד לפני רגע לא היה לי במודעות תאילנד, אז המוח סינן, ובכלל לא קלט שום אינפורמציה על תאילנד. ברגע שהעליתי אותו למודעות, אני קולט את הכל. כי תחשוב, ברגע הזה, כמה דברים אני רואה, כמה דברים אני שומע, המוח לא מסוגל לאבד את זה. לכן הוא מסנן. אוקיי? אז כל אחד מאיתנו יש לו סננים אחרים, ולכן הוא יראה דברים אחרים, הוא ישמע דברים אחרים, ובטח ובטח הוא יעשה להם פרשנות אחרת. כי הרי נכון, אם נניח, עוד פעם לשם הדוגמה, אנחנו רואים ברחוב כלב זאב. נאמר לך, יש כלב כזה בבית, ואותי לפני שבוע כלב כזה נשך אותי. שנינו רואים את אותו כלב. איך אתה תגיב? איזה חמוד. תלך, תחבק אותו, איזה חמוד, גם לי יש כזה, נכון? איך אני אגיב? אני מיד ירתע וירצה לברוח, כי כל אחד בא עם איזושהי היסטוריה אחרת. חוויה אחרת. אז, אבל אותה מציאות. המוח שלך בעצם מפרש את המציאות כסכנה, נכון, והמוח שלי מפרש את זה בדיוק. כהכל טוב. זה ה-CBT כאילו הקלאסי, כן. הפשטני. אז לגבי הכל בראש, מה אנחנו מבינים? שאחד, הכל בראש. שתיים, מה שקורה לנו בראש הוא מאוד מאוד סובייקטיבי. אוקיי? אז זה הבנו, באמת השתכנענו שהכל בראש. בסדר? חוץ ממה שקורה בעולם, שרק מקבל פרשנות אלינו. עכשיו, נלך רגע, נפתח לך מעגל נוסף של איזושהי לוגיקה. אנחנו כאנשים, הנפש האדם רוצה לצמוח, רוצה להתפתח. כולנו, אדם באשר הוא אדם, הוא תמיד רוצה לצמוח, להתפתח. להתקדם. יכול להיות שנכון להתקדם, להשיג דברים, כל מיני, עכשיו זה מאוד משתנה בין תרבות לתרבות, מה רוצים, אבל הנפש עצמה רוצה התפתחות. כשאתה רוצה להתפתח, אתה רוצה לנוע, אתה בדרך כלל צריך להיות בקצוות. אתה צריך לחוות שינוי. להיות בקצוות של דבר. לעשות שינוי זה דבר של כאב, של קושי, של מאמץ. נכון? אז כדי לצמוח, כדי לענות על הצרכים של הנפש, אנחנו חייבים לחוות קושי ומאמץ. ברוב המקרים, אני לא אתן הכללות כלליות, אני אגיד ברוב המקרים. כל מה שאני אגיד זה ברוב המקרים. מאמץ מסוג מסוים. מסוג מסוים, הוא משתנה. יכול להיות מאמץ מנטלי, נפשי. נכון, אבל עדיין מאמץ. עכשיו, כשאנחנו חיים בעולם של עומס, של היעדר אנרגיה, זה קשה. זה קשה. עכשיו, אני אחבר אותך אל הכל בראש, אוקיי? מקווה שמצליחים לעקוב, כי זה מעט מורכב, אני ממליץ אולי לסרטט. הכל בראש אתה הולך ומכוון כנראה למוח. אוקיי? במוח שלנו, עוד פעם יסלחו לי הפרופסורים, אנשי המדע וכו', כי פישטתי לגמרי, עד לכדי חוסר דיוק משווה. במוח שלנו בגדול יש שני חלקים. נשלט ולא נשלט. הלא נשלט זה אבולוציוני. זה שתפקידו לשמור עלינו, לעשות לנו נעים. אנחנו לא שולטים בו, הוא קופץ לבד. זה הקול השני שאומר לנו לא לעשות וכו'. החלק השני, הנשלט, הוא הרציונלי שמחבר ליעדים שלי. נניח אני בא ועכשיו מתאמן לאיש ברזל. אז המוח שלי תכננתי תוכנית אימון, מחר אני מתוכנן לרוץ. קמתי בבוקר עייף, סחוט, עניינים, מה הכל לא נשלט יגיד לי? תישאר במיטה. תישאר במיטה, זה קשה לך, אתה תיפצע, אכלו לי, שתו לי, גנבו לי, הרציונלי יגיד, עכשיו ברגע הזה של החולשה שהתעוררתי, כמעט ולא יהיה לו קול, לא תשמע אותו. הוא ידע שהוא רצה לרוץ, אבל הכל האבולוציוני משתלט. ואז הרבה פעמים הוא ישאיר אותך, ואז אתה צריך כלים להתמודד עם הסיטואציה. אחד הכלים זה לא לקבל החלטות עד לאחרי הקפה של הבוקר, מי שראה את הסרטון שלי. לעשות
בדיוק, לעשות לתת את הצעד. לגוף להתרחק, להחליש קצת את האבולוציוני שכל כולו ברגע ואז שהתעוררתי, לקבל את ההחלטה. ואז לקבל את ההחלטה. אגב, זה להתרחק מדהים. מה... אתה אומר על החלק הזה, אני תמיד נזכר, התאמנתי תקופה לחצי איש ברזל כשהשתחררתי לפני 6 שנים, והייתי נוסע לים לשחות, ותמיד אמרתי, השחיות היו לי הכי קלות. עכשיו, בדיעבד, אתה מבין שזה באמת הכי פשוט בהקשר הזה, ההחלטה להיכנס למים היא מגיעה רק אחרי כל כך הרבה, זאת אומרת, אני בהתחלה קם, שותה קפה, אני הייתי צריך לנסוע, נסעתי לים, עכשיו כשאתה כבר עומד שם בחוף, כן. אחרי כל הדבר הזה, כבר הרבה יותר קל לקבל את ההחלטה של כנס תבצע את האימון שחייה שלך. נכון, כבר יש לך מחיר, לעומת זאת, יש לך המרחק עניין, מהמיטה ללצאת לרוץ, בדיוק, הוא מרחק קצר. נכון. זה בדיוק יושב על הנקודה הזאת אז אני עכשיו אתחיל לחבר פה את המפה המורכבת מעט שעשיתי. אז יאללה, אמרנו... נעשה סדר, התרחקנו, זה טוב. אז אני אחזיר. אז אמרנו... האיש של מתודולוגיה, אני לא רוצה נכון, להרוס לך את בדיוק. אז אמרנו שכדי לצמוח, הנפש שלנו רוצה לצמוח, כדי לצמוח אנחנו צריכים כנראה לעבור איזשהו שינוי, להיות בקצוות של עצמנו, ולכן אנחנו נמצאים באזור של קושי. וכדי להתגבר על הקושי הזה, אנחנו צריכים אנרגיה, אבל מה אנחנו פוגשים עכשיו? את הקול השני, שהוא בעצם נותן קונטרה, והוא אומר, לא, אני לא רוצה קושי, אני רוצה רק נעים. הוא אומר לנו, תישאר במיטה, הוא אומר לנו, תאכל את הגלידה, הוא אומר לנו את כל הדברים שעושים לנו נעים. והם יכולים להיות הפוכים לתוכנית שחשבנו קודם, ליעד שאנחנו רוצים להשיג. ואז הקול השני הזה בעצם בא, תופס אותנו בנקודת חולשה הזאת, וגורם לנו לשנות התנהגות שמתאימה לכוח של הקול השני. פה נכנסת המודעות. ברגע שאנחנו מודעים באמת לקול הזה שיש לנו בראש, אז אתה אומר, הקול בראש זה בסדר, עכשיו אני אומר לך, יש לך 2 קולות בראש. הקול בראש, אבל יש 2, לפחות. 2, ואתה צריך להכיר שהם 2, הם שונים ומגיעים ממניעים שונים. חשוב להקשיב להם, אבל אתה צריך לנהל אותם. אתה צריך בסוף לדעת רק רגע מי מדבר אליי עכשיו, והאם אני מקשיב לו, או האם אני עושה עליו מניפולציה ומתרחק ממנו, או מה אני עושה. אוקיי? וברגע שיש לך את המודעות הזאת, להסתכל במוח שלך ולדעת מה הקולות שנאמרים לך, כשתגיע לסיטואציית החולשה, הצורך במאמץ, בלהפעיל כוח, אתה תדע לא להקשיב לכוח האבולוציוני הזה, כי עכשיו הוא פועל נגדך. הוא רוצה בטובתך נעים וכו', אבל הוא נגדך, כי בגללו אתה עשוי להפסיק את הגיבוש, בגללו אתה לא תצא לאימון בבוקר, בגללו אתה תאכל עוד קלוריות מיותרות, כי הוא רוצה נעים. אז המודעות הזאת עוזרת לנו להתגבר על מכשולים שיש לנו אינסוף בדרך. אנחנו נחזור קצת אחורה, אני נעשה איזה קיפאון שנייה לסוגיה הזאת, כי אנחנו נחזור, פתחנו פה חלון באמת בעיניי להסוגיה, שהיא בסוף היא, איך אני באמת מביא את עצמי להשיג את הדברים שאני רוצה להשיג בחיים. ששם הרבה פעמים הקושי. זאת אומרת, הרבה פעמים הקושי שאני מזהה, גם אצלי, אני יודע, יש לי פה אחלה מסמך של המטרות לעסק שלי לשנה הקרובה. יופי. איך אני משיג את זה? איך אני קם ועושה את הפעולות שאני צריך? איך אני מתמודד עם הקול הזה? ואנחנו נחזור לשם. כן. כי אני מאמין שיש הרבה כלים פרקטיים. זה מורכב כנראה מהרבה מאוד דברים שאפשר לקחת בפרקטיקה ולאמץ אותם בחיים שלנו, שיעזרו לנו באמת להתגבר על הקול ההישרדותי הזה ולהתקדם כן למטרות שלנו. נכון, אני לא טועה, אני מאמין. הוא לא היחידי, כלומר, יש לנו הרבה סיטואציות חיים שמקשות עלינו, שגורמות לנו לא לעשות את הדברים שאנחנו רוצים. וגם ההתמודדות עם הקול, כאילו, אני חושב שדיברת על העניין של המודעות, אני סתם נזרוק ככה דוגמה שעולה לי מהמותן, היכולת שלך, וזה יכולת, לפתח יכולת לשנות פרשנות בזמן אמת. זה משהו שזיהיתי אגב לפני הצבא, בצבא זה התגבר, שהיא יכולת מדהימה, שקשה לפתח אותה. כן. לעצור ולהגיד, רגע, מקס, מה הסיפור שאתה מספר לעצמך עכשיו? כן. אני אתן דוגמה, בסדר? קטנה. רצתי במרוץ, סטיתי מהמסלול. תכננתי לרדת 7 שעות במרוץ במדבר. סטיתי מהמסלול. אני מסתכל על הזמן, אני רואה שסטיתי באיזה 1.5 קילומטר, וזו סוגיה מטורפת. עכשיו, הפרשנות הראשונה שקופצת לראש, זה וואי, איזה בסה, נדפק לך הזמן, ועכשיו אתה לא תעמוד בזמן שלך, איזה טיפש אתה איתה, וכל מיני מחשבות שליליות. כן. לעצור רגע, להגיד, רגע, בוא ננסה לתת לזה פרשנות אחרת. איזה מטורף זה יהיה אם אני אצליח לחזור למסלול, ועדיין לשבור את השיא עם הסטייה. איזה סיפור פסיכי זה יהיה? לעצמי, לאנשים, למאמן שלי. וזה יכולת לעצור, לשנות את הפרשנות, לשנות את הסיפור,
ובהתאם לזה, זאת אומרת, כשאני יצאתי חזרה לרוץ למסלול, אז האנרגיה הייתה אחרת, התודעה הייתה אחרת, הביצוע היה אחר, כי רצתי עם פרשנות אחרת. נכון. אולי בלבלתי פה מושגים. נכון, לא, אבל הדוגמה, אני חושב שהיא מאוד חשובה, כי היא ממש ממש בסיסית. היא מתחילה במודעות. אחד, זה שאתה מקשיב למחשבות שלך. שאתה לא מקבל אותם כדבר, זו האמת ואין בלתה, אתה בעצם בא, אני מקשיב למחשבות שלי, אתה מטיל בהם ספק, כי אתה לא יודע מי אומר אותם, והאם הם מחשבות נכונות, אז זה באמת מתחיל ביכולת הראשונה להיות מודעים. כדי לעשות את זה עוד הפעם, ממש את הבסיס של זה, אני עושה לזה את המבחן, שהוא לדעתי מבחן שכל אחד מאיתנו, כל אדם צריך ללכת איתו, האם כרגע אני בפלוס או במינוס? האם המחשבה שלי עכשיו היא חיובית או מחשבה שלילית? האם זה מקדם אותי זה או 0 או 1? מעכב אותי? קודם כל אני שואל לגבי האנרגיה, האם המחשבה הזאת היא חיובית או שלילית? עכשיו, אם היא מחשבה שלילית, אני כבר יודע שאני בטעות. כי אין לי ערך לייצר מחשבות שליליות. זה רק פוגע בי, רק מוריד אותי, הוא לא מקדם אותי בחיים. אז אני צריך לבוא ולעשות את ההיפוך שדיברת עליו, אוקיי, ואז להפעיל את הכלים למיניהם, כדי לחזור למחשבה חיובית, כדי לחיות בחיים של, נשתמש במילים גבוהות, במילים של חיים של אור, של חיוביות וכו'. כי להיות קורבן וכאלו, זה לא משרת. אבל אנחנו קורבנות המון פעמים ביום, אם נרצה או לא. המון פעמים ביום אנחנו קורבנות של המנהל שלי, של המפקד שלי, של החיים, של עצמי. כל היום אנחנו קורבנות. אבל היכולת במודעות, כל היום להרגיש את האנרגיות בגוף, רגע, מה קרה לי? לשנות, זה סגולה להתפתחות ולמידה עצמית, ובאמת לצמיחה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. אז המבחן הדיכוטומי הקטן הזה, 0 או 1, חיובי או שלילי. מהמם. ויש פה כלי שאני לקחתי, לעצור, לשאול את עצמי חיובי או שלילי. עוד כלי לאוסף. ואנחנו נחזור לשם, כי אני חושב ששאלה שהרבה פעמים עולה אצל נוער זה איך מפתחים את המודעות הזאת. אוקיי, הבנתי איך מפתחים, אבל אנחנו נחזור לשם. אני כן חוזר שנייה לסקרנות שלי מהטריאטלון. אז אמרת, אני זוכר את המתודולוגיה. דבר אחד, שאני אוהב להיות בצינור. אמרת לי שאתה אוהב להיות בצינור, שזה מוסיף לך עוד משהו בחיים, איזה יעד שאתה מתקדם אליו, זה עושה לך טוב. נכון. ממלא במשמעות. והיה הדבר השני. הדבר השני, אני אוהב את התחרות. לאו דווקא מהעניין של להתחרות, אלא אני אוהב את התהליך התכנסות המדיטטיבי הזה, של הדמיון המודרך שאני מדמיין את התחרות. ואני מנסה, כאילו בכל תחרות, ממש להתנתק מהעולם. כל החיים שלי הם חיים של אין סוף דברים. אני עוסק בהמון דברים, אני באמת, נקרא לזה בטורים מאוד גבוהים, ובתוך התחרות זה סוג של אזור שאני נכנס, כאילו מנסה להיכנס לזון. מדיטציה. ולהיות עם דבר אחד בראש. ולפעמים אני מצליח, לפעמים אני לא מצליח, אבל כשאני מצליח זה חוויה נהדרת. אתה אומר תחרות, כי באימונים זה לא קורה, שפשוט בתחרות זה קורה בעוצמה יותר גבוהה? לא, באימונים אתה מתאמן, אתה יכול לחשוב, אתה יכול להיכנס בריצות ארוכות, ובאופניים אתה המון באמת סוג של, אתה רואה שפתאום המחשבות שלך נעלמת, אתה במדיטציה נעלמת בתוך הרכיבה. זה קורה המון. אבל זה חוויה אחרת, שאתה מכניס את עצמך, שאתה ממקד את המחשבה, שאתה נמצא בסוג של מדיטציה של יום שלם, שזה מה שאתה חושב, אתה דמיון מודרך, עניינים, מדמיין את התחרות עוד פעם ושוב פעם ושוב פעם ועוד פעם, הטלפון כבוי, לא מסתכל במיילים, מתנתק מהעולם. כאילו, הייתי עושה תחרויות עם חבר שלי, היינו יורדים לאילת, לתחרויות, אני אוהב לרדת ברכב, הייתי נוסע את כל הדרך, לא הייתי מוציא מילה, וכבר בהתחלה היה צוחק עליי, אבל הוא כבר ידע שאני נכנס לתוך תהליך, ואני לא מדבר עם אף אחד, אני מנסה לבנות לי את הזון שלי, וזו חוויה שאני אוהב אותה. מדהים. הזון בתחרות, אני יכול להזדהות עם זה, עוד טוב, זה מעניין, זה משתנה אצלי בין אירועים, בעולמות של האולטרה, נראה שאתה ריצות שטח ארוכות, בכלל שטח שאני אוהב,
ריצות שטח, אני יכול להגיד לצופים שזה הדבר וואו, כאילו ריצות שטח, באמת זה דבר אמיתי. אני לפני... ראיתי שהיה לך חלום, אני לא יודע אם אתה מימשת אותו שאתה בדרך לשם, לרוץ את שביל ישראל. אז אני לפני 3 שנים, אני רכבתי את שביל ישראל מצפון לדרום, ולפני המכבייה, אני יכול להחליף על זה מילה, לפני המכבייה, התחלתי לחזור בריצה את שביל ישראל, אז יצאתי מאילת, מדהים, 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 באמת, וואו, וואו, וואו. ועכשיו אני בספיר, הגיע הקיץ. אז אתה כל פעם רץ במקטעים, כאילו. כן, אני כל פעם רץ 2-3, כל יום איזה 30 ומשהו קילומטר. מדהים. וואו. איזה דבר זה, אה? טוב, זה אנחנו פותחים... זה אבל ריצות שטח, זה באמת חוויה על-חושית, כי אתה רץ קל משקל, כאילו... מחובר בטבע. בטבע. מדהים. נופים, התנה יחסית מהר. אתה שקט, לא כמו אופניים שמגעצות ועושות לך רעש. זה אחרת, וזה לא כמו טרק, שכל אחד יפה בעצמו, אני עושה כל שנה טרק עם אח שלי וקבוצת חברים. טרק יפה, אופני הרים יפה, אופני כביש יפה, גם ריצות שטח זה יפה. מדהים. טוב, אני באמת נזהר, זה כבר לפתוח תיבת פנדורה, אבל אמרת הזון, אמרת תחרותיות, כי זה משהו שמאוד ממקד אותך. כאילו, יש משהו בתחרות שהוא אפילו מדיטציה כזאת, שאתה עכשיו כל כולך מקויה לדבר הזה. אני אגיד לך מאיפה לי זה התחבר? קודם כל זה מאוד מעניין. לי זה התחבר מהמקום, חיברתי כמה דברים. אחד, טריאטלון, יש פה כמה דיסציפלינות. וראיתי, המתודולוגיה שאתה מדבר עליה, האמת שזה גם מתחבר לי למטכ"ל. כאילו, בהקשר של יכולת לקחת בעיה מאוד מורכבת, שאולי נראית לא הגיונית, ולאט לאט לפרק אותה בשיטת הסלאמי, לפתור בעיות מורכבות. כאילו, זה נראה לי מרחב שאתה אוהב אותו, נכון? בעיות. להתמודד עם בעיות, פתרון בעיות, לפתור בעיות, חשיבה אנליטית. ויש משהו בטריאטלון שהוא מביא איתו בעיה מאוד מורכבת, כי יש פה כמה דיסציפלינות, ואז כל סנטימטר שם הוא קובע. כאילו, אפילו המעבר, נגיד, בין שחייה לאופניים, בין אופניים לריצה, אז דמיינתי שמשהו במרחב הזה מאוד מדליק אותך. לקצר עוד שנייה, הדיוק, בטח בספרינט, אני מאמין שנכון, פתאום, בספרינט בטח, שוב, אני לא מכיר את זה מספיק לעומק, אבל אני מתאר לעצמי, שבמקצה של ספרינט, המעבר הוא לא פחות מהותי מהריצה הרבה פעמים, כי אתה יכול לבזבז שם זמן ואנרגיה. כל חלק הוא חשוב. אני לא כזה פנאטי בעניינים האלו, לשמחתי, כלומר, אני מנצח לא אחת, ואני לא פנאטי באימונים, או לא פנאטי יתר על המידה בלהשקיע באופניים עוד את הקרנק הנכון, ואת הגלגל הנכון, וכל היום בחיפוש אחר ציוד, כדי שייתן לי עוד 10 וואט באירוע. אז אני לגמרי לא שמה. כלומר, אני לא אופטימייזר של הציוד, או... כן. אני יותר זורם עם זה, ומנסה כאילו להוציא את מה שיש לי, מה שנקרא, להביא את עצמי לשיא בתחרות. כלומר, היו לי תחרויות. ברוב המקרים אני מצליח להביא אותי באמת, כאילו, ששם אני בשיא, אבל היו לי גם תחרויות שאני לא מצליח להביא את עצמי בשיא. וזה אירוע מאוד חשוב תהליכית. הרבה פעמים אנחנו מביאים את עצמנו לשיא מוקדם מדי, או מאוחר מדי. או לא מצליחים. מה? או לא מצליחים. או לא מצליחים, נכון. מעניין. טוב, אז לא דייקתי. זה לומדים. אבל זה בסדר, הרבה אנשים נפגשים איתי ואומרים לי, בואי הנה, לא ציפיתי שאתה הדמות שאני אפגש איתה. כלומר, הם רואים איזה דמות מסוימת, פוגשים אותי ואומרים, בואי הנה, לא, רק אתמול היה לי מישהי. לא, אבל הפטיש לבעיות נראה לי, אני בכיוון, לא? בעיות אני אוהב לפתור. אוהב לפתור בעיות. שזה תכלס גם מה שאתה עושה, נכון, העסק שלך, כאילו באיזשהו מובן. אני חושב שגם כולנו אומרים שניהול פרויקט זה מבעיה לבעיה לבעיה לבעיה. כל החיים שלנו, אנחנו בעצם כל היום מתמודדים עם סיטואציות, עם בעיות, עם אתגרים. אז זה כמו שתגיד, כל החיים אנחנו מתעסקים עם אנשים. כן. אז אם אתה מנהל, אתה חייב להיות גם פסיכולוג. כי אתה מתעסק באנשים, אתה צריך להבין את נפש האדם, אתה צריך להבין מאיפה אנשים פועלים, מה מניע אותם, וכל בן אדם הוא עולם ומלואו, כל בן אדם מניע אותו דבר אחר, פוגע בו דבר אחר, צריך לתקשר איתו אחרת. אז נכון, זו אמירה גנרית. כל יום אנחנו פותרים בעיות, כל יום אנחנו מתמודדים עם אנשים, כל יום אנחנו מתמודדים עם עצמנו.
אתה אומר שזה גנרי, אבל יש אנשים שהם יותר מודעים לזה, ויש אנשים שהם פחות, כאילו, אצל כולנו זה איפשהו על הסקאלה של עד כמה אנחנו מודעים ואני חייב להגיד פה לחבר'ה הצעירים בעיקר, שזה דבר שאני יכול להגיד על עצמי, שאני hard worker. אני לא חושב שאני כישרוני יתר על המידה, לא חכם יתר על המידה, כאילו לא רגיל, אבל אני עובד תמיד הכי קשה מכולם. גם אם אני ראשון, אני תמיד אעבוד הכי קשה. ותמיד, אם כולם משקיעים 100%, אני משקיע 130%, 150%. כולם מרגישים בטוחים, אני מתכונן לפגישה. אני מגיע מוכן תמיד. אני מתחיל את היום שלי ב5 בבוקר כל יום. יש לי זמן להתכונן, לנהל את עצמי. כמות השעות שאני מנהל את עצמי היא בלתי נתפסת. מה זה אומר? מנהל את עצמך. מנהל את עצמי זה מתחיל בלהרגיש את עצמי. מה האנרגיה שלי? מה המחשבות שלי? מה הפחדים שלי? להתחבר לעצמך, להבין מה קורה לך. מה היעדים שלך היום? איזה פגישות יש לך? אתה מוכן אליהם? אתה יודע בדיוק מה אתה רוצה להשיג מכל פגישה, מכל שיחה? מה המשימות שיש לך לעשות? האם כל הדברים מטופלים? מה היעדים שאתה צריך לפגוש אותם עוד שבוע, עוד חודש, עוד שנה? האם אתה נמצא במקום? בחיים שום דבר לא קורה סתם. אין קסמים, אני לא מאמין בקסמים. אולי לאחרים יש קסמים, לי אין קסמים. לרוב האנשים אין קסמים. יש עבודה קשה, יש עבודה נכונה, יש עקביות, יש התמדה, יש עוד ועוד ועוד ועוד, ואז פתאום קסם זה הצליח. רק אף אחד לא מסתכל על 20 שנה של מאמץ, אבל הם רואים את ההודעה בפייסבוק, זה הצליח. אף אחד לא רואה את הקרחון האינסופי של עבודה, שעות, הצלחות, כישלונות, אינסוף צעדים קטנים, אבל זה המפתח. וכל מי שמחפש את ההצלחה המהירה, אז כנראה אומרים, כנראה הוא יפגוש את הכישלון המהיר. אין... כמה אתה עומד מאחורי האמירה הזאת? בוא ניכנס, אפשר להיכנס אליה שנייה לעומק? כי אני אומר לך, אני פוגש הרבה נוער והרבה צעירים, גם חבר'ה אחרי צבא. אני עובד בתוכנית שנקראת מסע אל האופק, אגב, זו תוכנית שהיא מלווה חבר'ה אחרי שחרור שנייה לאיזשהו כיוון תעסוקתי. היום זה נראה שזה אחת הבעיות הכי גדולות שקיימות במציאות שלנו היום. אני מאמין שזה הרבה בעקבות העידן הטכנולוגי והטיק טוק והאינסטגרם והרשתות החברתיות, שהסיפור הזה של אני רוצה וצריך את התוצאות פה ועכשיו, הוא מטורף. ואנחנו רואים את זה בכל מקום, בעולם העסקי, בהתפתחות האישית, בספורט, אתה יודע, מתאמן, שולח לי הודעה, מקס, רצתי כמו שאמרת לי 5 קילומטר בקצב 5.5, הרגשתי טוב, ירדתי לקצב 4.50, איזה טוב, איזה טוב. אני אומר לו, לא, אתה מטומטם. סליחה לביטוי, אבל אתה לא היית אמור לרוץ 4.50. לא, אבל הרגשתי טוב, זה לא מעניין שהרגשת טוב, היית צריך לרוץ 5.50. זה בספורט, זה בעסקים. לא, אנחנו לא נכנסים למרחב הזה, אבל אנחנו רואים את זה בפוליטיקה, וזה לא קשור, כאילו אנחנו רואים את זה בהתנהלות הציבורית שלנו. אנחנו רואים את זה בכל מקום. האינסטנט הזה, אני מרגיש אותו סביבי כל הזמן, וזה קשה לשבור את הפרדיגמה הזאת, בטח לחבר'ה צעירים של... תסתכל, זה לא רק פרדיגמה או איזושהי מפה מנטלית שאנשים מחזיקים. הפיזיולוגיה שלנו כבר השתנתה. כי מגיל 0 היום, אתה מקבל כל היום תגובות מיידיות. אתה מחזיק את הטלפון והכל מיידי. הכל קופץ לך, העולם הזה נע בקצבים בלתי סבירים, אז זה ממש טבעי שאתה אומר, אוקיי, אני גם רוצה ככה. וכמו שיש פה תנועות שהן לא בהכרח תנועות באותו קצב. כי אם אתה בא ואומר אפילו, תסתכל בהכי גדול, קח את הטכנולוגיה, קח את ה-AI, זה בתנועה בלתי סבירה בקצב ההתפתחות. אבל אנחנו אנשים. האבולוציה שלנו מתפתחת בקצב אחר לגמרי. עדיין אני צריך מגע אנושי. עדיין אני צריך אהבה. עדיין יש לי פחדים. יש לי צרכים פיזיולוגיים, נפשיים, שאני חייב למלא אותם. אז זה לא משנה, עשו ניסוי יפה ב-AI, שהוא מדגים את כל העניין הזה. בן אדם התחיל ואמר, אני נותן ל-AI לקבל עבורי את כל ההחלטות. 100% מההחלטות. איך להסתפר, ה-AI יחליט לי. איזה חולצה ללבוש, אני אקח אותו וישאל אותו בחנות. כל החלטה, איפה לשים את הכסף, עם איזה אנשים להיפגש, ואחרי תקופה, מדדו, ואמרו בואי נע. הוא נראה יותר טוב.
יש לו יותר כסף בבנק, המדדים הבריאותיים שלו השתפרו, כאילו הכל הפי, אבל... שיפר לו את החיים. לא, אבל כל המדדים האלו השתפרו, אבל הוא איבד את העצמאות שלו, הוא איבד את הביטחון העצמי שלו, הוא איבד את הקשרים שלו עם הסביבה, הוא איבד את כל הרווחה הנפשית. עכשיו, מה זה הרווחה הנפשית? זה התחושת מסוגלות שלנו, איבדתי אותה, כי היה עכשיו, אני לא יכול לקבל כבר החלטות לבד, כי אני תמיד צריך לשאול אותו ולהסתמך עליו. אז אני מאבד את הרווחה הנפשית שלי, את המסוגלות, את הביטחון העצמי, את השייכות, את כל אותם רגליים של המודלים של רווחה נפשית. ומה זה אומר? זה אומר איכות החיים שלי הידרדרה. אולי אני לובש חולצה יותר יפה, אולי יש לי עוד שקל בבנק, אבל אני פחות שמח, אני פחות מאושר, החיים שלי פחות טובים. וזה בעצם האירוע פה. אני אתן לך עוד דוגמה. אני שואל את עצמי גם האם בן אדם כזה, כאילו מה היכולת שלו גם אחרי זה להתמודד עם בעיות? אז זה המסוגלות, הוא מאבד אותה. הוא מאבד את המסוגלות שלו להתמודד, הוא מאבד את החוסן המנטלי שלו. ולכן הסביבה, היום בצורה אפילו יותר מוקצנת, מובילה את האנשים להתמודדויות מנטליות שמאבדים את הכישורים האלו. כי אם בעבר, אני אתן לך עוד דוגמה רגע, כאילו מעבר. פעם עבדנו בשדה, הרמנו מסעות, הלכנו ברגל ממקום למקום, כי לא היו מכוניות וכו'. נסענו באופניים לחוג. נכון. אז הגוף שלנו עבד. אם הגוף שלי עבד, האם הייתי צריך ללכת לחדר כושר? לא. אבל פתאום באה טכנולוגיה, מכונת כביסה, מכונית, אני כבר עושים בשבילי דברים, פתאום אני מוצא את עצמי יושב במשרד מבוקר עד ערב. ואז אני נהיה חולה, ואז הוא אומר, חביבי, אתה צריך לעבוד עם הגוף, אתה צריך פה, אז אני הולך לחדר כושר. כי איבדתי, הטכנולוגיה נותנת לנו המון, אבל היא גם לוקחת מאיתנו מיומנויות. כשהיא לוקחת מאיתנו מיומנויות, אני צריך איכשהו להשלים אותם. אז אני הלכתי לחדר כושר לחזק את המיומנויות של השרירים שנלקחו ממני. ה-AI עושה אותו דבר. איזה מיומנות הוא לוקח? הוא נותן לי המון, נכון, ה-AI עושה לנו המון, אבל מה הוא לוקח ממני? הוא לוקח לי את המוח. הוא לוקח לי את המוח. עשיתי איזה משא ומתן עם איזה עורך דין, ואני אומר לו, המשפט הזה שבחוזה לא מנוסח כמו שצריך, הוא לא ברור, אי אפשר להבין אותו. אז אני אומר לו, בוא תנסה רגע לשנות. עכשיו, כדי לשנות אותו, הוא צריך להתרכז, הוא צריך לבחור מחדש מילים, מחשבה מאומצת. מה הוא עושה? קופי, פייסט, AI מנסח לו, מחזיר. מה קרה למוח שלו? הוא לא עבד. מה יקרה למוח שלו? הוא יחלש. אז אנחנו במהפכת ה-AI עוברים תהליך מאוד מאוד מסוכן של היחלשות השריר המרכזי שלנו. המוח. אני אשאל, אנשים אולי שומעים ואומרים, אוקיי, אתה צודק, מה אכפת לי? ה-AI ישתפר, הטכנולוגיה תשתפר, אז כאילו, בסדר שהוא ייקח לי. א', אני לא יודע להגיד כלום על כלום לאן שזה יגיע, אני רק יודע להגיד שזה פוגע לי ביכולות עצמיות שלי. אז אם באמת ה-AI, חיברתי אותו למוח ואני אחשיב אותו כעוד איבר בגוף האדם, כמו שממש הטלפון זה יד שלישית עבורנו, אז אני אגיד, אוקיי, אני בעצם לא החלפתי איבר באיבר. יותר הלב לא מעביר לי את הדם לגוף, הכליות היום עושות את זה. או הכנסתי עוד אלמנט אחר. אבל לא. ה-AI הוא עדיין מחוץ לגוף שלנו, אבל הוא לוקח תפקוד מהגוף שלנו, מהמוח שלנו, ולכן יש לו השפעות. כל מה שאני בא ואומר הוא, שאנחנו צריכים להיות מודעים לזה, וכמו שהיה לי חדר כושר לגוף, כדי לחזק את השרירים, כי אני כבר לא הולך ברגל, אז אני צריך היום לייצר את החדר כושר למוח, לדעת דברים, כי אחרת אני אאבד יכולות. כי אם היום לעשות 5 כפול 5, אני שואל את ה-AI, אז זה רע מאוד. אז מה המסר שלך לכל אותם חבר'ה ששוב, אם אני חוזר של נקודת ההתחלה? אין לי פתרון. עניינים, לא, אני אומר ספציפית על המקום המודעות, שזה גורם לנו רצון לקבל הכל מהר ועכשיו, אנחנו רוצים פתרונות מהירים. אני חושב בעצם זה בסוף, אם אני אקח, נחזור לסיפור על המוח, שאמרתי שיש לו 2 חלקים, אתה נשלט והלא נשלט, אחד שמייצר את כל ההיגיון, והשני מייצר את הקול האבולוציוני, של נעים לי ותשמור עליי. את המוח הזה, עוד פעם יסלחו לי הפרופסורים, את המוח הזה תדמיין, מקיף עכשיו את המוח, מקיף איזושהי רצועה, שנקרא לה אמונות. אוקיי? כשסיפרנו את הסיפור על הכלב, נכון? האמונה שלי הייתה, הכלב מסוכן. האמונה שלך הייתה, כלב זה דבר נחמד.
נכון? בהתאם לאמונה, עשית את הפרשנות, אוקיי? אז עכשיו אני צריך לייצר לעצמי אמונה חדשה, שאת ההישגים שלי בחיים, אני צריך להרוויח אותם צעד אחר צעד בעבודה קשה, כי אין קסמים. זה סוג של אמונה. כי עכשיו החבר'ה צעירים, יש להם אמונה, אני יכול לדפוק את הקופה תוך חודשיים, תוך שנתיים, אני מיליונר וכו'. נעזוב אם זה היעד שהוא רוצה לחיים שלו, אבל באמונה שלו, זה האמונה וזה היעד. אז אותו דבר האמונה אל ה-AI. אני מבין את הדברים הטובים שהוא יכול לעשות לי, אני גם מבין את הדברים הרעים, אז יש לי אמונה שה-AI הוא טוב ורע ביחד, ויש לי אמונה שאני צריך לשים תשומת לב מה אני עושה איתו, כדי לשמור על עצמי ועל הרווחה הנפשית שלי. אז אני בא ואומר, אני מתחיל באמונות שאני מחזיק לי בראש, תקרא לזה אמונות, כי הרבה, עוד פעם, במדינתנו, אנשים יחברו את זה לדעת וכו'. אז הכוונה היא לא לאמונה של דת, אלא מפה מנטלית. מפה מנטלית, או הנחות יסוד, או הדברים שאני מאמין בהם, אוקיי? אני מאמין ש-AI הוא טוב. אני מאמין שאתה אדם רע, אז אני אפרש כל פעולה שלך כפעולה רעה. אני מאמין שאתה אדם טוב, אני אפרש כל פעולה שלך כעשייה טובה. אז אני מתכוון למפה המנטלית שאני מחזיק על דבר. כשאני מחזיק מפה מנטלית על דבר, ואני מודע לה, אז אני יכול להתחיל לשנות את ההתנהגויות שלי. למה? כי הפרשנות שלי משתנה, אז הפעולה שלי בסוף תשתנה מזה. הכל מקושר, זה הכל אותו שם מתוכס בתוך המוח שלנו. אתה טירוף אחד מושלם. טירוף אחד ענק. אני אומר, זה טירוף אחד ענק, כל מה שקורה אצלנו בתוך המוח. כן. אפרופו רגע. בא לי, זה אולי כאילו קצת צעיר ויומרני מצידי, אבל בא להגיד לחבר'ה, לפעמים בא לי לזעוק להם איזה חבר'ה, כאילו, קחו את הזמן, לא במובן של לנוח רגל על רגל ולא לעבוד קשה. הפוך, תעבדו קשה, ובואו נעבוד קשה, והישגים, הכל טוב, אבל תבינו שדברים טובים נבנים לאורך זמן. אבל תסתכל, שום דבר טוב לא נבנה אבל אתה רואה, אחד, אתה חי בתוך תרבות כזאת, אז זה להגיד משהו שהוא הפוך לתרבות. הנה, גם אתה, תסתכל, אמרת שעשית חצי איש ברזל? התאמנתי לחצי. התאמנת לחצי, לא משנה. ושילמתי את המחיר. ושילמת את המחיר, יפה. עשית לפני זה ספרינט, עשית לפני זה אולימפי? לא. אז אתה רואה שגם אתה אץ עליך הדרך. נכון. ושילמת על זה את המחיר. אני יוצא יומרני וצעיר. בדיוק, אבל זה בדיוק מה שעשית. אני אומר את זה לעצמי. אתה אומר את זה לעצמך, בדיוק. כשאנחנו צריכים להצניע לכת באופן כללי בעניינים. אני יכול להגיד לך, עד שאני עשיתי איש ברזל, אני בתוך המקצוע הזה 35 שנה. עשיתי רק בשנים האחרונות, התחלתי לעלות לחצאי איש ברזל, כי היה לי כזה כבוד עמוק לאירוע הזה, ופחד ממנו, כי הייתי עושה, נניח, חוצי ישראל. הייתי רוכב, כאילו בפעם הראשונה, אני חושב זה היה ב-2005. עשיתי מטולה אילת. היה מין חוצי ישראל כזה, עוד שהכבישים אפשרו את זה. מסע ממטולה עושים יום ראשון לתל אביב, מתל אביב למצפה רמון, ומצפה רמון לאילת, באופניים. אחרי היום הראשון יצאתי שבור, התחת שלי היה כאילו משהו נוראי, כאילו באמת הייתי גמור. ביום השני עלינו בתל אביב למצפה רמון, הגעתי לשם ממש, על הגחון. בלי אנרגיה, כואב, עניינים, ואז אני רואה בן אדם יוצא לרוץ. אני לא האמנתי. אני גמור, כל מה שאני רוצה זה אפילו לא ללכת לאכול, אלא ליפול על המיטה לישון, ואני רואה בן אדם יוצא לרוץ. הרגשתי כל כך חלש, כל כך מסכן, ולא הבנתי. אחרי זה שאלתי, מה קרה לבן אדם הזה? זה היה ממש ההתחלה של אנשי הברזל. ושם נוצרה לי כזאת יראה, כי עשיתי 180 אופניים, עשיתי מרתון, יצאתי אחריו שבור. כאילו עשיתי את הכל בבודד, וידעתי כמה זה קשה כל אלמנט. והחזקתי כזה ריספקט למרחקים האלו, שאני כל פעם שבן אדם בא ועושה לי פתאום איש ברזל מ-0 ל-100, אמרתי, זה לא לכבד את המקצוע. הוא פוגע בגוף שלו, אתה צריך כזה עומק של שרירים, עומק של שלד, עומק של גידים, כאילו, והרבה מהם נפצעים, ומפסיקים עם הספורט. או שעושים את זה פעם אחת, וגם אם לא נפצעים, פשוט עוזבים אחרי זה. כי זה היה אגרסיבי מדי, בחוויה הגופנית ובחוויה הנפשית. כי ספורט, עוד הפעם, הוא דרך חיים. זה מדהים. הוא לא, אני צריך לרוץ עכשיו
10,000 מטר ב-40, אחרי שהגעתי ל-40 טוב 39, לא 39, 38, כי אין לזה סוף. תמיד יש יותר מהיר, תמיד תמצא בן אדם יותר מהיר. אף פעם לא תשיג את זה, וצריך להסתכל על זה כדרך חיים. ואם אתה לא מסתכל על זה כדרך חיים, אתה באמת לא ספורטאי, כאילו יש לך יעד, סימן תביא, אבל אתה לא ספורטאי כדרך חיים. ואני חושב שהדבר הנכון הוא להיות ספורטאי כדרך חיים. שיקפת לי עכשיו משהו כל כך משמעותי, כאילו אני שנייה בעולם שלי, אני חושב שכנראה אחת הסיבות שהחלטתי שאני נרתם ומתמסר לסיפור של ריצות שטח, זה כי הרגשתי שזה מחייב אותי להיות שם. כאילו זה בתחושה שלי עם עצמי, כי כשאני מסתכל על התחום הזה ואני רואה את הממוצע גילאים, ואני רואה כאילו, כמה צניעות יש בספורט, כאילו אתה אומר, אני אומר למישהו, תקשיב, רצתי 44 קילומטר במדבר, וואי, מדהים, כמה זמן? 7 שעות ורבע. זה לאט, ואז האינסטינקט שלי זה לנסות להסביר לו עכשיו את התוואי שטח, וההתמודדות שלי זה מקס. תשחרר. אתה עושה את זה לעצמך, זה משהו שמחייב איזושהי צניעות בעיניי העולם הזה, וגם, כמו שאמרת, כאילו זה, המאמן שלי, רומן ספיבק, תמיד אומר, the ultra state, כאילו זה לחיות חיים של רץ אולטרה, שזה בכלל לא עניין של המרחק, זה עניין של לראות בזה, זה חלק מהחיים שלך. כן. זה כאילו, זה שיקוף יפה של לבחור לעשות את הדברים, כי כולנו כאילו, שוב, אני מתמודד עם זה, כאילו, אני חושב שזה באמת... תסתכל, בסוף, המשמעות שאנחנו מוצאים, שהיא אלמנט מאוד חשוב ברווחה הנפשית שלנו, את המשמעות אנחנו פוגשים בחוץ. בנתינה, בחיבור למשהו גדול מאיתנו, לחיבור לקהילה מסוימת. את המשמעות שלנו אנחנו פוגשים מחוץ לעצמנו. עכשיו, אנחנו התרגלנו להיות בתוך עצמנו ולשרת את האינטרסים של עצמנו. עכשיו, כדי לבוא באמת, עוד הפעם, לפגוש את החיים הטובים יותר שאנחנו רוצים אותם, אז אנחנו צריכים לבוא באמת להבין כמה אמונות, עוד פעם אני חוזר, ולייצר לנו את הזהות ואת ההבנה של העולם, איך אנחנו נזכה. ואם אני אגיד על זה כאילו במודל הכללי, כמו שהבנת, יש לי לכל דבר בערך מודל, אז תדמיין קו במרחב A, אין לו סקאלה, אין בו שיפוטיות, אין בו כלום, קו. נקרא לו קו A, והוא מייצג את המקום שאתה נמצא בחיים. את המקום שאני נמצא בחיים. אני יודע סינית, אני לא יודע סינית. כמה הגוף שלי בריא, כל הפרמטרים בעולם, זה מייצג את החיים שלי. עכשיו יש קו למעלה, קו B, שהוא מייצג את השאיפות שלנו. אמרנו, הנפש רוצה לצמוח ולהתפתח, הוא מייצג איפה הנפש שלי רוצה להיות. לאן אני רוצה להגיד? היום אני רץ סתם, נלך לדבר הכי ארצי. היום אני יכול לרוץ 5 קילומטר ב-30 דקות. אני רוצה לרוץ 5 קילומטר ב-20 דקות. אוקיי? A. אני שוקל 100 קילו, אני רוצה לשקול 80 קילו. נכון? זה A ו-B. עכשיו, בגדול, יש לנו כאלו המון. אני בזוגיות לא טובה, אני רוצה זוגיות טובה. אין לי בכלל זוגיות, אני רוצה זוגיות. בכל אחד עם העולם שלו, יש לו את ה-A שלו, יש לו את ה-B שלו. אוקיי, את השאיפות. ככל שהשאיפות האלו, הפער בין ה-A ל-B גדול, כנראה נחווה יותר תסכול, נחווה את החיים כחיים פחות טובים. כי אני רוצה ורוצה ורוצה, ואין לי ואין לי ואין לי. אז זה גם פרשנות. יש בחינוך, יש not yet. כאילו עדיין אין לי. אני עדיין לא בין החוויה של, אני רץ היום 30 דקות 5 קילומטר, אני מתוסכל מזה, עדיין לא, או להגיד, אני עדיין לא רץ 5 קילומטר ב-20 דקות. זה להכניס state of mind של אני בדרך. state of mind של מסע, בדיוק. אנחנו במסע חיים, ואנחנו עוברים תחנות, ויכול להיות תקופות טובות ותקופות לא טובות, אנחנו במסע. ברגע שהפרספקטיבה שלי, מסע חיים, ולא יעד שאני צריך לסמן על המביא, הכל מקבל תחושה רגועה יותר, קבלה גבוהה יותר של מה שקורה לי, כאילו זה state of mind נכון יותר לחיים. אז יש לי A, יש לי B, ואמרנו שהפער ביניהם יכול להוליד תסכול, ודיברנו על התפיסה של הפער הזה, גם כן יכולה לצמצם את אותו תסכול. עכשיו, אמרת כל הדור הצעיר רוצה להיות ב-B,
תוך רגע. אבל יש דברים שאפשר תוך רגע, יש דברים שזה תהליך של שנים ארוכות. וגם אחרי שהגעת לשנים הארוכות, השגת את ה-B, הוא הפך להיות פתאום A, כי זה המצב החדש שלך. ואז יהיה לך B חדש, כי הנפש רוצה תמיד לצמוח, אמרנו. אז כל הזמן אנחנו בתנועה הזאת. וכל היום הזמן אנחנו נחזיק את התנועה החיובית, כי זה סם החיים שלנו. הצמיחה, ההתפתחות, זה נותן לנו את החיות. יש לי יעד לשאוף אליו, יש לי משמעות, נכון? אתה רוצה להשפיע על נוער, יש לך משמעות. נפגשת עם 10 אנשים, לא, אני רוצה עכשיו להיפגש עם 50 אנשים, אני רוצה להרחיב את מעגלי ההשפעה שלי, נכון? זה נותן לך משמעות. כן, חד משמעית. זה מה-A שלי, אני ב10 אנשים משפיע, אני רוצה לצמוח עם הכל בראש, עכשיו להיות פודקאסט שמשפיע על 100,000 איש. אז זה ה-B שלך, זה נותן לך משמעות, זה מחוץ לעצמך, אתה משפיע על אחרים, אז זה התנועה. עכשיו, אם תהיה מתוסכל שאתה לא ב100,000, אני לא אתקדם. יהיה לך קשה, אתה תהיה מתוסכל, אתה תחווה את הדרך הזאת בחוויה שלילית, באנרגיה פלוס או מינוס, אתה תהיה כל הזמן במינוס. אתה כל היום תהיה בתסכול, ולא תהיה כמישהו שמתפתח. וזה בדיוק המפה המנטלית שאתה מחזיק על העשייה שלך. אני לא, או אני עדיין לא, אני הולך למשהו גדול ממני, שעושה טוב לאנשים, כאילו מממש את עצמך. אז החבר'ה הצעירים רוצים לנו מ-A ל-B מהר מדי, והם צריכים להבין שיש דברים שהם לוקחים את הזמן, בטח בגוף, שזה תהליך לבנות אותו, בטח בנפש, שזה תהליך לבנות את התובנות, את החוסן המנטלי, לאסוף חוויות, סיטואציות חיים, ובגדול אם אני בא ונותן בצורה הכי גנרית סכמטית, מ-A ל-B, אז אני אגיד לך, תסתכל, אני, לשם הדוגמה, שוקל עכשיו 100 קילו. אתה בעצם בונה עכשיו תהליך של איך אני רגע עושה מסביר את התהליך הבסיסי. אני שוקל 100 קילו, זה ה-A שלי. כן. השלב הראשון זה ידיעה. אני יודע שאני שוקל 100 קילו, אני יודע שאני שמן מדי, אני יודע שזה לא בריא, אני יודע, אפילו אני כבר מחובר לבי, הייתי רוצה לשקול 80 קילו. שלב הראשון זה ידיעה. אני יודע. לדעת זה לא מספיק. עכשיו אני צריך לקבל החלטה, אני רוצה לעשות שינוי, ולרזות מ-100 קילו ל-80 קילו. אני צריך לקבל החלטה כזאת. עכשיו, בהחלטה הזאת, יש קושי. לא סתם, הרבה אנשים לא מקבלים את ההחלטה הזאת. זהו, איך מקבלים את ההחלטה? זה נשמע כאילו עכשיו, טווח קצר, אבל זה לא. אני עכשיו מייצר אני אתחיל בתהליך, כל שלב, ואתה תראה שבכל שלב אנחנו נכשלים. למה אנשים לא משיגים את החלומות שלהם? כי הם נכשלים בשלבים בתהליך הזה. למה הם נכשלים בכל אחד מהשלבים בתהליך הזה? לא הם, אנחנו, אני, אתה. למה אנחנו נכשלים בתהליך הזה? כי יש לנו אמונות לא נכונות, כי יש לנו פחדים, כי יש לנו דברים בנפש שמונעים מאיתנו, יש לנו לפעמים כשלים, מגבלות טכניות, לפעמים יש סיטואציות בעולם, מהעולם שמגבילות אותנו, אוקיי? אז לא סתם פתאום אני לא מצליח, אז אמרנו אני צריך לדעת, אני צריך להחליט, ובהחלטה הזאת אני צריך להתגבר, למה? כי עכשיו אני מחליט להתחיל דיאטה עוד פעם. עכשיו יש לי במוח, בואו, אני ניסיתי כבר 10 פעמים, נחסלתי, אני לא רוצה להיכשל עוד פעם. נכון? אז יש לי סיבה למה אני לא רוצה להחליט. אבל נניח התגברתי, וקיבלתי החלטה. ואז קיבלתי החלטה ויש לי תקווה, כי עכשיו פגשתי אותך ואתה הובלת אנשים לשינוי הזה ואני סומך עליך, אוקיי? קיבלתי אומץ, מספיק חשוב לי. אחרי שקיבלתי החלטה אני צריך לתכנן. התכנון הזה הוא אלמנט מאוד חשוב. למה? כי אני צריך להחליט איך אני עושה את זה, מה השיטה, מה הכלים שאני הולך להשתמש בהם. טוב, אני הולך להיפגש עם דיאטן שיגיד לי מה לאכול, אני הולך להירשם לחדר כושר, אני משתמש במנטור הזה, אני אוסף לעצמי כלים שיעשו את זה מספיק פשוט, ויעשו את זה ככה שאני אצליח. כי הרבה פעמים אנחנו עושים דברים אבסורדים. קיבלתי החלטה לרזות, אבל כמשל, אבל את המסמר אני מנסה לדפוק עם מברג. אני משתמש בכלים לא נכונים להשיג את היעד שלי. כן. אבסורד. בספורט רואים את זה כל הזמן. כל הזמן, אותו דוגמה שנתת, אותו דוגמה שנתת מהבחור שהיה לו עודף מוטיבציה, הוא לא משתמש בכלים, בכלי האימון הנכונים, והוא חושב שאם הוא ירוץ יותר מהר, הוא ישיג יותר תוצאות, ובסוף הוא יכשיל את עצמו, כי הוא ייפצע, והוא לא יגיע ליעד. אני חושב שאם אני אהיה 5 פעמים בשבוע בדיונה, אז אני אגיע יותר מוכן לגיבוש. בדיוק, זה אנשים שמשתמשים בכלים לא נכונים. הם
כלי האימון, נכון? אני אומר, אני לא התקבלתי לסיירת מטכ"ל, B, אני מתקבל לסיירת מטכ"ל, אני מבין שיש לי בתוכנית שלי, קיבלתי החלטה, אני הולך על זה. עכשיו יש לי תוכנית, אני צריך להתאמן, לעבור גיבושון, להצליח בגיבושון, לעבור גיבוש, נכון? יש לי תוכנית, יש לי תהליך. ואז אני אומר, אוקיי, אני אקח מאמן, אני אעשה זה. עכשיו, אם אני אשתמש בכלים לא נכונים, אני אפצע בדרך, אני אגיע לא מספיק בכושר, לא מוכנות מנטלית, אני לא אצליח. צריך לבחור את הכלים הנכונים. אחרי שעשיתי תכנון, מגיע הביצוע. והבנו שבתכנון אנחנו יכולים להיכשל, כי אנחנו עושים תוכנית לא נכונה, אין לנו ידע, אנחנו בוחרים את אנשי המקצוע לא נכונים, המון דברים. כשאני מגיע לביצוע, וזה החלק המרכזי, אני צריך להחזיק עכשיו תוכנית לאיש ברזל של חצי שנה, לא להישבר באמצע, המון התמודדויות, המון קשיים, המון סיטואציות בדרך, פתאום יש בגרויות מפריעות לי, פתאום יש לחץ בעבודה מפריע לי, פתאום משפחה. חוזר. לפעמים בביצוע אני גם מבין שהתוכנית צריכה להשתנות. המון דברים מפריעים לי לעשות את התוכנית. הקול השני, כל הזמן מפריע לי בבוקר שאני קם לאימון. 1,001 סיטואציות, אמיתיות. ופה אני צריך להפעיל המון כלים להתמודד עם החיים. ואחרי שאני מצליח וביצוע, אני פתאום פוגש את הבי שלי. אז האלמנט שבעצם בא וצריך לעזור לנו, כשאמרת אני צריך לחזור ולשנות את התכנון, זה בעצם הלבנה שנקראת הבקרה. אני צריך לייצר בקרה בשלב הידיעה, בשלב ההחלטה, בשלב התכנון, בשלב הביצוע, שהבקרה הזאת זה המודעות, ההבנה איפה אני נמצא, מה אני צריך לשנות, ואם המודל הזה, כאילו אתה הולך בו ומבין אותו. אז באופן תיאורטי כולם היינו עכשיו יכולים להיות 80 קילו, יפים, מאושרים וכו'. אממה, אנחנו לא כאלו. אנחנו בני אדם. אנחנו בני אדם. למה? אנחנו לא מצליחים להתמודד עם הסיטואציות חיים, עם הקול השני שבראש, עם המון דברים שבסוף גורמים לי לא לקבל החלטה לעשות דיאטה, שגורמים לי לעשות תכנון לא נכון, ואז אני נפצע, שבביצוע אני לא מצליח להחזיק תוכנית סזיפית של חצי שנה, כי אין לי מספיק אנרגיה, אין לי מספיק כוח, מ1,001 סיבות, אז אני לא פוגש את החלומות שלי. אני לא משיג את היעדים שלי. אגב, אני חושב שאחד הדברים היפים בסכמה הזאת שתיארת, אנחנו גם, אומר פה למאזינים, תיכנסו לאינסטגרם, לקבוצת וואטסאפ שלנו, אנחנו גם חלק מהכלים שדיברנו עליהם, אנחנו נעשה לזה איזה סכמה יפה, נצרף את זה בתוך הדברים, שככה חבר'ה גם יוכלו לראות דברים מול העיניים. באישורך. אני חושב שאחד הדברים היפים בתהליך הזה של הבקרה, זה יכול להיות גם להיות בבקרה על הידיעה שלך. ברור. בטח ובטח, ופה אני שנייה פונה לחבר'ה צעירים. זה כל החיים. התהליך הזה של בירור של זהות ומי אני ומשמעות, זה אני חושב שפשוט עם החיים, אם אתה עושה את זה נכון, זה כל הזמן לקבל עוד פיין-טיונינג ועוד פיין-טיונינג, אבל בטח שאתה בשנים הראשונות, ואתה צעיר, אז אני מדבר גם לעצמי, כן, אני מנסה להחשיב את עצמי בצעירים, אני עוד בהכחשה עברתי לשנות ה-30. אבא שלי שם כל הזמן להזכיר לי שאתה כבר בשנות ה-30. הבי שלו, עבורי הוא לא איפה שהבי שלי כרגע. בסדר, אז הזכות בלגדול עם אבא סובייטי. להיות בבקרה על מה הידיעה שלי. על האם מה שאני באמת רוצה לעצמי זה מה שאני באמת רוצה לעצמי, למה אני באמת רוצה את הדבר הזה, מה הסיבה שבגללה אני רוצה, נגיד, ניקח את זה, בואו נחזור שנייה לנער הצעיר שמתכונן לצבא. אני רוצה מטכ"ל. זאת הידיעה, על הכיפק, ואתה נכנס לתוך תהליך. האם אתה עושה גם בקרה על למה אתה רוצה מטכ"ל, ולמה זה חשוב לך, ולמה אתה מתאמן, ולמה אתה בתוך התהליך הזה? זה ברור, זו שאלה מאוד חשובה, שצריכה להישאל, אין בכלל ספק. ואני אקח את זה רק לחלק קטן מהשאלה הגדולה הזאת, שסיפרת קודם על הבחור שעושה גיבוש ומתלבט איפה לשמור על האותנטיות שלי, ואיפה להיות אני, ולהביא את עצמי כמו שאני, ולא לשחק לפי חוקי המשחק של הגיבוש, אני יודע שזה מה שהפרמטרים שנבדקים. ואני חושב שזה שיקוף של בלבול, של מחשבה לא בהירה, שאנחנו כאנשים הרבה פעמים מחזיקים ונמצאים בה. שזה אלמנט מאוד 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 חשוב להחזיק את המחשבה הבהירה. שזה הרבה פעמים צריך המון שעות להגיע לבהירות ולפשטות. הבן אדם,
הבחור הצעיר שבא ואומר, אני רוצה להיות אני לא רוצה לאבד את עצמי בתוך הגיבוש, ולשמור על הערכים שלי וכו'. זה לדעתי הרבה פעמים, המנגנון שאמרנו, כשקשה לנו והסבל, הקול השני, האבולוציוני, בא ורוצה שנפסיק וכו', אז זה סוג של ההכנה לכישלון. זה ההגנה הנפשית של הבן אדם, אם אני אכשל, אז אני אגיד, לא הסכמתי, שמרתי על הערכים שלי וכו'. עם כל הכבוד, אתה עכשיו משחק כדורגל, יש חוקי משחק לכדורגל, צריך להבקיע גולים, יש 11 שחקנים, יש חוקים לנבדל, עניינים. שחק את המשחק. מה, עכשיו השוער, לא, זה לא נראה לי פייר, אני אתן לקבוצה השנייה להבקיע עוד גולים, הם מסכנים, מגיע להם, אני מבטא את הערכים הסוציאליים שלי. לא, אתה במונדיאל, אתה צריך לנצח, שחק את המשחק. מה אתה פתאום ממציא לי ערכים וכו' שמסבירים למה היית שוער על הפנים וחטפת גולים? כי רציתי להם, היו מסכנים, העליבו אותם, הם חטפו 6-1, אז רציתי לחזק להם את הביטחון ולתת להם לנצח. זה בדיוק אותו דבר. אתה בגיבוש, שחק את המשחק של הגיבוש. מודדים אותך על א' ב' ג', אז תשחק את א' ב' וג'. אל תמציא לך תירוצים, שאחרי זה תגיד, זה בסדר, סליחה, אני חוזר בי. מותר להמציא תירוצים. הכחשה, הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, זה מנגנונים נפשיים בריאים. הדחקה זה אחד המנגנונים הכי טובים שיש לנו. אוקיי? אז אני אומר, כן, מותר להשתמש בהם. רק דע לך שהרבה פעמים הם מרחיקים אותך מלפגוש את היעדים שלך. ברגע שאתה מתחיל במחשבה שלך לשחק את המשחק הזה, כבר הפסדת מראש. כי אתה יוצר לך פתחים, לא, אני לא אשחק לפי המשחק, אני רוצה לשמור על האותנטיות שלי. את מי זה מעניין האותנטיות שלך? אתה באת עכשיו להתקבל בגיבוש, תשחק את החוקי המשחק של הגיבוש. תהיה הכי טוב, תנצח, תתקבל. וזהו. בוא נתנגח פה קצת, אתה יודע, בא לי, אני אערער קצת. זו דעתי הלא קובעת, חשוב מאוד להגיד, שכל מה שאני אומר, זה רק דעתי הלא קובעת, וכמו שאמרתי קודם, לא כל החוכמה ניתנה לי. אני אשמח להתפלפל פה קצת, לעשות לך איזשהו פינג פונג מחשבות סביב הסוגיה הזאת. אני אתן לך סיטואציה אחרת. אני יכול להיכנס לגיבוש, וכל הזמן להתעסק במה רוצים ממני. עכשיו, זה יכול להגיע לרמה כזאת, שאני לא נאמן לכל הפנים, מה זה לכל הפנים? אני לא מדבר על זה ברמה הפילוסופית, לשנייה תעשה את הדברים תכלס מה שצריך. אני מתעסק במה מגבש מחפש, באיך זה נראה כלפי הצוות. בוא נספר לך סיפור. רגע, צריך, מה זה אותנטיות הזאת? רגע, אני אומר, עכשיו צריך לעזור למישהו בתוך הגיבוש למזוג לו מים. אני אעשה את זה ואני אצעק, כי ישמעו שאני מוזג לכולם מים, וזה המשחק עכשיו. אני טוען זאת אומרת, שאני מדבר על למצוא את עצמך ולהיות מי שאתה, זה לא במובן התירוצי של המילה, אלא זה בוא, תהיה תכלס, תעשה מה שאתה מבין שצריך לעשות, ואל תתעסק אז בוא ניתן לך דוגמה. עשו מחקר על הספורטאים המוכשרים ביותר. ואחד ראיינו את סיימון ביילס, ברור שהיא מסי של ההתעמלות. אז מי שלא מכיר, סיימון ביילס היא האתלטית, המתעמלת של ארצות הברית, אפשר להגיד שהיא הטובה בכל הזמנים? כן, אפשר להחמיא לה, אומנם לא נשכח את נדיה קומונצ'י, אבל היא בהחלט שברה כל שיא אפשרי. אז ראיינו אותה, ולגבי מה המחשבות שאת מחזיקה בראש, כשאת נמצאת בתרגיל כל כך מורכב על הקורה. אז היא אומרת, אני לא מחזיקה מחשבות בראש, אני פשוט עושה. היא נמצאת בזון, היא נמצאת בפלואו של העשייה שלה, זה אומן. הוא לא חושב, הוא עושה. אותו הדבר, כשאני נמצא בגיבוש, אני צריך לעשות, אני לא צריך להיות עסוק. אם אני עסוק כל היום באיך לעשות, כנראה זה לא הטבעי שלי, כנראה זה לא המקום שלי, כנראה אני גם לא יעבור. כי עין מיומנת רואה מתי זה משחק, מתי זה אמיתי. אוקיי. עכשיו, אם אתה לא מסוגל להיות בזון שלך, ולשחק את המשחק, כשאתה 100% בתוך המשחק, אז כנראה זה לא הסביבה הטבעית שלך. כנראה זה לא אתה, אם אתה משחק משחק.
כי הדיוק שאתה נותן פה עכשיו הוא כל כך קריטי, כי אני חושב שחבר'ה יכלו לקחת מה שאמרת לפני זה, ובטעות לפרש את זה, כי אני צריך לשחק איזשהו משחק שהוא לא אני. לשחק איזשהו משחק. אז אוקיי, אני הבנתי ממך כל מיני כאלו, כי זה משהו טבעי לנו, כן. שאני מספר סיפורים, להכין לעצמי את הכרית בדיוק. ביטחון לכישלון. אז אל תעשה את זה. כאילו, תבוא, תשחק את המשחק עד הסוף, אבל תתעסק בעצמך. כמו שאתה אומר, תתעסק בעצמך, לא בכל המשחק. נכון. אם אתה חושב שעכשיו נכון לעזור, תעזור. ואם אתה חושב שעכשיו לא נכון לעזור, אל תעזור. אבל אל תעזור כדי שמישהו יראה אותך שעזרת, כי אתה חושב שעכשיו המגבש יראה ויפרש את זה שאתה איזה חבר צוות. זה יקריס אותך. אני לא יודע להיות כזה דטרמיניסטי, כן. אבל מה שאני בא ואומר, שבסוף, אם זה לא סביבה שאני יודע להיות בדג במים, אז אוקיי, נניח ותעבור את הגיבוש. אחרי זה אתה נכנס למסלול. אתה תסבול שם כל רגע בתוך האירוע הזה. עשוי לסבול. עוד פעם, זה לא שום דבר לא דטרמיניסטי. אתה פשוט צריך להיות בתוך הפלואו, בתוך האירוע. ולהיות אתה טבעי, ואם אתה הטבעי שלך מתאים למשחק, אז כנראה יראו את זה. ואם אתה הטבעי שלך לא מתאים למשחק, גם כנראה יראו את זה. אגב, אנקדוטה קטנה, אני לא עד הסוף בקיא בסיימון ביילס, ואני חושב שבפעם היחידה באולימפיאדה שהיא כן נתנה לה מחשבות להיכנס ולהרוס לו את הפלואו, זה נגמר בפרישה מהתחרות ושנים נפשיות קשות. אז זה שם אירוע קצת יותר מורכב, יש אגב סרט מהמם. אבל בדיוק. אבל לא משנה, ניקח את מה שהיא אמרה, ולא רק היא אמרה את זה, הרבה ספורטאים, כאילו, הם רבי אומן, שהם פשוט בתוכו, הם לא חושבים, הם פשוט עושים. כאילו, הם רואים את זה, שחקני שחמט, כאילו, שחקני כדורגל, מסי. זה פשוט בא לו, מה, איך יש לו ראיית משחק כזאת? מה, אתה חושב שהוא חושב על זה? לא, הוא רואה את זה. זה בא לו natural. נכון? הוא לא מסוגל להחזיק בכל כך הרבה, זה פשוט העיניים שלו רואות, זה כמו שאני משחק, שיחקנו, כשהייתה צעירה יותר עם הבת שלי, את איך קוראים למשחק הזה של שמים קלפים על השולחן וצריך לזהות זוגות? לא דאבל. כן, האמת שעכשיו קנינו לבת שלי. 2 קלפים, שמים ואתה צריך לזהות. בדיוק, אז לה יש ראייה צילומית, אני עובד לוגיקה, מתחיל לסרוק, שורות, מה זוהם, אבל היא מסתכלת ורואה. וזה היכולת. זה להיות, אותה מי שיש לו את היכולת, מי שאין לו את היכולת. אז אין לי את היכולת הזאת, ואני תמיד מפסיד לה. כי אני משחק במשחק שהוא לא שלי. זה לא היכולות שלי. וזה אותו הדבר. אגב, אתה חושב שהספורט שלך והדברים שאתה עושה בהקשר הספורטיבי, התחרותי, משפיעים על היכולת שלך להיות בזון גם בממדים אחרים בחיים? אתה מבין מה אני שואל? כי אני לתחושתי, זון זה, כאילו להיות בתוך מה שאתה עושה, זה משהו שהוא חשוב לא רק כמובן במאמץ פיזי, גיבוש, תחרות, אלא בעבודה שלך, במה שאתה עושה בחיים ביום יום, עם המשפחה, שזה זמן משפחה, זה זמן משפחה, כאילו זה משהו שמלווה אותנו. אז א', אנחנו אנשים, זה אנחנו, בכל המקומות שאנחנו נמצאים. אנחנו אותו בן אדם עם אותם מחשבות, ועם אותם שרירים, ואותם יכולות מנטליות בכל המקומות. כך שאם אני מאמן את השריר שלי, המנטלי בספורט, מן הסתם הוא מתחזק גם אחרי זה לעבודה, אחרי זה גם למקומות אחרים. אז ברור שאחד משפיע על השני. ההסתכלות הזאת של הזון, זה אירוע יחסית קיצוני, אתה יודע, להיות בו. אבל לפחות אני יצניע את זה קצת, ויגיד כאילו בשליטה מנטלית. אני אתן דוגמה. לפני כמה שבועות, היה לי איזה פרויקט ששיווקנו, אני צריך לעלות על הבמה. לתת הרצאה. 10 דקות לפני שאני עולה על הבמה, אני מקבל איזו הודעה מאוד רעה. באמת, בעוצמה. ואני אומר לי, what the fuck, כאילו, עכשיו, כאילו, אני מקבל את הידיעה הזאת, איך אני עולה עכשיו על הבמה. כאילו, באמת, ידיעה מורידה. אז היכולת המנטלית, שאני אומרת, אוקיי, להתעסק עם זה עכשיו זה לא מעניין, לא יקרה עם זה שום דבר, סגור את המחשבה הזאת, אחסן אותה בצד, אתה פה, 3 נשימות, קצת אנרגיה, ואני עולה להופיע בבמה, כאילו כלום לא קרה. עכשיו, זה יכולת מנטלית, לבוא ולנתק משהו שעכשיו יכול לזמזם לי את החיים וטיפת דיו לכל הזה, ליכולת המנטלית להגיד, אוקיי, אני שם את זה בצד, ואני מתמקד במשהו אחר.
עכשיו, זה יכולות מנטליות, שכנראה נבנות מאימון של לחוות הרבה סיטואציות, כשעשיתי טכנולוגיה, כסטארט-אפ, אז זו חוויה מאוד מאוד עצימה ומאוד קשה. חלק מהדברים שאני חושב שרכשתי שם מיומנות, בתחילת הדרך כל לקוח הוא חשוב. כל לקוח הוא מסמן לך אפס או כישלון טוטלי. שלקוח אומר לך, נוטש אותך. אתה חושב, זהו, מה, כולם ינטשו אותי עכשיו? כאילו ממש, כל דבר זה דרמה. ואני הרגשתי כאילו אני בקרב אגרוף, ואני כל היום חוטף אגרופים, או מחטיא, ואני נופל לקרשים, ואני צריך להתרומם ולהרים עוד פעם את הדגל. כל היום. כל הודעה מקרן שלא רוצה להשקיע, כל הודעה מלקוח מאוחזר, כל דבר היה בדרמה. והיכולת הזאת היא להגיד, אוקיי, קיבלתי את הידיעה, אמרו לי לא. 3 נשימות, נקסט, שכחתי, אני מרים את הדגל, ממשיכים הלאה. לאסוף את האנרגיה מחדש, וכאילו כלום לא קרה. והמיומנות הזאת, אני אומר את זה, החוויה הקשה, של לחוות כל כך הרבה, נקרא ups and downs, בתוך התהליך הזה של הסטארט-אפ, יצר לי את היכולת של לנתק. או אני זוכרת בתקופה של, כאילו, שהייתה מאוד עוצמתית, כשהייתי המנכ"ל של תידר, אז היומן עסוק מאוד. אני עושה שיחה על מכרז, אחרי זה שיחה אישית, אחרי זה שיחה על אסטרטגיה. כל המוח שלך הוא בתנודות משנה מוזיקות. כי כשאני עושה יותר שיחה אישית, אני מוזיקה א'. כשאני עושה עכשיו, לא יודע מה, ישיבה, דיון על תוכנית עבודה, אני במוח במצב ב'. וכל היום המוח שלך משנה מצבים. וכל פעם אתה צריך להיכנס בריסט, ולעשות סטאפ חדש לקראת ישיבה. ואתה פתאום רואה שאתה מגלה שיכולת, שוואלה, אני עובר ממצב מנטלי למצב מנטלי, ב5 שניות. אוקיי, מה עכשיו? שיניתי כיוון, אני עכשיו... מדהים. עכשיו, כל זה, כדי עוד פעם יצאנו מהדיון, איך בונים את היכולת המנטלית, האם משהו, אזור א' משפיע על אזור ב'. אנחנו אנשים, המחשבות, הרגשות, הגוף, זה אותו גוף, שמשחק בכל הזירות, ולפעמים אנחנו קצת משחקים משחקים אחרים, בתפקידים אחרים, אבל אנחנו אותו בן אדם עם אותה יכולת מנטלית, מחשבות דומות, אמונות דומות, דבר משפיע על דבר. מה, תגיד, אנחנו לקראת איזשהו סיום, למרות שאני יכול לשבת עוד שעתיים ככה. בוא, אני אשמח כן, שאלה אחת להתייחס לעניין הצבאי. אתה חושב שהשירות שלך ואיך שהוא היה, והאופי שלו ואיפה שהוא היה, וגם הקצונה, כמה זה מרכיב בתוך מי שאתה היום? אני חושב שהצבא בונה זהות, עם סימן קריאה. פה אתה דטרמיניסטי עכשיו. כן, הוא בונה... סליחה, אי אפשר להיות דטרמיניסטים. צבא משמעותי, עם חוויות משמעותיות, בונה זהות. כי אני יכול לעשות גם צבא שהוא לא כלום, אז אמירה כללית על צבא היא לא נכונה. כשאתה עושה שירות, כשאתה עושה ניווט בדד לבד עם עצמך בלילה, זה עושה לך משהו בנפש. זה בונה לך זהות, זה בונה לך מסוגלות. אוקיי? כשאתה צריך להתמודד מסלול של 1.5 שנה עם אתגרים, אז זה בדיוק כמו הסיפורים שדיברתי קודם, זה בונה לך יכולת. אז אני חושב קודם כל זה בונה לך אישיות, בונה לך יכולות. בהתאם ליחידה שאתה נמצא בה, זה בונה לך כנראה יכולות מעט שונות. האנשים שאתה נמצא איתם משפיעים עליך. אני יכול להגיד, אני עברתי 2 מפקדי יחידה, שניהם היו אנשים מופלאים בעיניי, שונים אחד מהשני בתכלית, ממש, זה שחור ולבן. מי אלה, סתם אומר? עמוס בן אברהם ודורון אביטל. שניהם באמת אנשים מופלאים, הפוכים אחד מהשני באמת בתכלית, אבל אני יכול להגיד שכל אחד מהם, הייתי איתם המון שעות, עיצב בי משהו אחר, יצר בי מחשבה אחרת, נתן לי פרספקטיבה, עוד פעם, אנחנו קצינים צעירים, כאילו בור סופג כל דבר, אז אני יכול להגיד שלמדתי מהם המון, דרך ההתבוננות, דרך הלמידה עליהם,
עוד פעם, זה למידה, לפעמים אתה אומר, אוקיי, ככה אני לא רוצה להיות, או ככה אני כן רוצה להיות. זה לא דמות שהיא 100%, אף אחד מאיתנו לא דמות של 100%. זאת הייתה החלטה פחות טובה פה. אז עבורי אני יודע להגיד שזו הייתה תקופה מאוד מעצבת. עוד פעם, הייתה מעצבת, באתי כבר עם מי שאני, כן. אבל זה חידד לי דברים במי שאני, זה העצים דברים אחרים במי שאני. אז אני חושב שכן, אחד, החוויות מעצבות, האנשים שאתה נמצא איתם מעצבים, ומעבר לזה, השיוך הקבוצתי הוא מאוד חשוב. דיברנו על קהילה מסוימת, על שיוך, כאילו, כשאני, אתה יודע, בסוף זה סוג של זהות. כן. אתה אומר, אתה מטכליסט, אז אתה חושב מחשבות על אותו בן אדם. שזה כבר הופך כאילו, אני חושב על עצמי, כאילו, מישהו מטכליסט הוא לא מתבלבל בדרך כלל. מי שמסתכל לי בחוץ, הוא עושה השלכה על הדמות של המטכליסט. אבל כל אחד... מי שמטכליסט הוא לא מתבלבל בדרך כלל. כי אני יודע מי אני, ואני יודע מה אני לא, ומה אני כן. אגב, אתה פוגש את זה לפעמים שמשליכים עליך דברים בגלל הרקע הזה שאתה... תסתכל, זה כמו ש... אם היית ביחידה, עברת מסלול. אם עשית איש ברזל, אוקיי, נלך למשהו יותר פשוט. עשית איש ברזל, זה כנראה אומר עליך משהו. אז הסטיגמות, אני אומר, כל הסטיגמות נרכשו בדם. כל הסטיגמות נרכשו בדם, הם לא משום מקום. כשצוחקים על פולניות, וואלה, פולניות. צוחקים על תימני, וואלה, תימנים. בכל צחוק יש גם משהו קטן בצחוק, כל היתר זה אמיתי. אז הסטיגמות הן אמיתיות והן נכונות. כהכללה. בפרט, זה לא חייב לגמרי להיות. אנחנו רואים, בטח מסיפורים ביחידה, שהרבה בתקשורת, אפשר להגיד הרבה דברים על הרבה אנשים. אבל עדיין זה לא פוגע בממוצע הכללי, שמספר על הדמות של אנשים שהצליחו לעבור מסע מאוד משמעותי, ארוך, שידעו לחיות בצוות, שידעו להתמודד עם משימות מורכבות, שידעו להיות יצירת... אז זה מספר סיפור. אז כן, הסטיגמות האלו נכונות, אבל זה לא אומר שאני 100% מהסטיגמה. אוקיי? כי כשאתה יורד למיקרו, אז יכול להיות שאני על הפנים, או יכול להיות שאני אפילו מעבר. אבל זה כבסיס, הסטיגמה היא נכונה. כפרט, לא בהכרח. זה שני, אני לא יודע אם לקרוא לזה קצוות, אבל זה שתי אמיתות שבאמת לפעמים קשה להחזיק אותם ביד ביד. כל החיים שלנו זה סוג של אלכימיה אחת גדולה. כן, אני אוהב את המילה, אשתי הרבה פעמים אומרת אותה, ואני תמיד אומר, יש איזה חלום שמתישהו אני ואשתי ביחד נכתוב ספר, הכותרת שלו תהיה איזונים, או איזון. כאילו, על הדעת להחזיק... איזון זה מילה קשה. קשה מאוד. כל החיים שלנו אנחנו מחפשים איזון, אבל זה הומואוסטזיס. הטבע כל היום משתנה, אנחנו כל היום משתנים, החיים כל היום משתנים, אז זה תמימי דינמי. זה כאילו רגע אחד, אנחנו לא נשארים במקום. זה לא אמצע. זה כמו לא שוויון. בדיוק, זה כמו שלכל חפץ שאני ארים אותו, יש איזושהי נקודה, שאם אני אחזיק אותו משם, זה יתאזן לי על היד. כמו שאני אקח מטאטא, או שאני אקח מגב, יש לי נקודה שאני יכול לשים את האצבע. זה לא אומר שזה יהיה באמצע. זה אל מול, ואנחנו צריכים לדעת. שזה גם כן, אני יכול לבוא ולהגיד לחבר'ה הצעירים. כשאני הייתי מנהל צעיר, אז מאוד הטרידה אותי המחשבה, מי אני? איזה מנהל אני? איזה מנהל אני רוצה להיות? וקראתי את כל הביוגרפיות של הספרים, של כל המנכ"לים הגדולים, ואני קורא אותם, ואני אומר, בוא'נה, זה מזרח, זה מערב, זה ריכוזי, זה ביזורי. ושניהם הצליחו. וכולם הצליחו. מה... בלבל אותי. עד שאני הבנתי, ונפל לי האסימון, אמרתי, להיות ריכוזי זה נהדר, אבל בסיטואציות מסוימות. להיות ביזורי זה נהדר, אבל בסיטואציות אחרות מסוימות. כלומר, המבחן שלי זה הגמישות, והחוכמה לנוע, ולהחליט מתי אני חייב להיות פה. זה הדבר הכי חשוב בעולם לחברה. אני חייב להיות ריכוזי, אף אחד לא נוגע, אני עושה את זה. או הדבר שהוא מאוד שולי, לא רוצה בכלל שתעדכנו אותי, אל תספרו לי, לא רוצה לדעת מזה, אני לא רוצה לבזבז על זה דקה, ואני צריך להיות הכי ביזורי בעולם. אז המבחן זה לא להיות כזה או כזה, זה היכולת להבין מה הסיטואציה, ואיך בסיטואציה הספציפית של הרגע הנוכחי, איך אני צריך להתנהל. מדהים. מדהים. זה רק, שוב, זה פותח,
אני גם קצת אנסה להימנע מלהיפתח ליותר מדי חלונות, כי אנחנו מדברים פה על נושאים שהם באמת פותחים כל כך הרבה חלונות, וזה, בעיניי זה מרתק. אני רוצה להגיד מסר קטן מתוך החוויה שלי כמה דקות האלה לחבר'ה הצעירים, בטח לחבר'ה, כשאני אומר צעירים זה בעיקר לחבר'ה שמתכוננים לצבא. שימו לב כמה יש פה שיח על זהות, על מי אני ולא מה אני. כאילו גם שאלתי אותך בהתחלה, מי אתה? אז אמרת, זו שאלה קשה, כי רוב הפעמים כשאומרים לנו, ספר על עצמך, מי אתה? אז אנחנו הולכים לטייטלים. ואותך במחשבות, זה כנראה זה רק ישר למי אני. אתה שואל את עצמך, לא האם אני מנהל, או איזה חברה אני מנהל, איזה מנהל אני? מי המנהל שאני? איזה בן אדם אני? איזה ספורטאי אני? איזה אבא אני? ואני חושב שהתפיסה הזאת היא בעיניי תפיסה מהממת, שאני חושב שככל שיותר מוקדם נשכיל להבין שהחיים הם מסע, ולא רק מעבר מ-A ל-B, אלא כמו שאמרת, כשאני אגיע ל-B, ה-B יהפוך ל-A, צריך לחיות עם זה בהשלמה. אני אף פעם לא אהיה באיזה מקום של סיפוק מוחלט וזהו, כי צריך לחבק את זה שאנחנו בתנועה, ואנחנו תמיד מתקדמים, והחיים הם מסע, וליהנות מזה. כמו שציטטתי פה, זה מסע החיים, ולא איזה יעד רק שאני צריך תמיד לשים עליו דגל. נכון? אמרת איזה משפט כזה, ואני חושב שזה מהמם לבחון את זה ביחס, בטח אם אני לוקח את החבר'ה שמתכוננים לצבא, ובשבילם נגיד עכשיו על להתקבל למטכ"ל זה כל עולמם. אני מנהל הרבה שיחות, עכשיו אני הייתי שם, אז אני יכול גם להזדהות של מישהו שלא התקבל לשייטת, וכל עולמו קרס לו. כל עולמו, כל התפיסת זהות שלו, הוא כבר לא יהיה אותו בן אדם שהוא חלם להיות, כי הוא לא השייט, והוא בראש שלו היה השייט, זה אותו בן אדם שאני רוצה להיות, ואם אני לא שם, אז חרב עליי עולמי. אני דווקא אומר, תחבקו, קחו איזה הזדמנות זאת כנערים, אני אתן דוגמה, לשאול את השאלות האלה, ולהגיד, רגע, למה זה חשוב לי? מי אני רוצה להיות? האם באמת החיים שלי מסתכמים באם אני מטכ"ליסט או לא? כאילו, זה החיים שלי? מה חשוב לי כסף? למה חשוב לי? איזה חיים אני רוצה? זה שאלות שהן כל כך חשובות. כי המקום הזה הוא בא להם מהתפאורה. הוא בא מההחצנה שאני אוכל ללכת עם נצות, אני מטכ"ליסט, אני שייט, אני טייס, או לא משנה מה. הוא בא מהמקום של הנוצות, ולא מהזהות. אם נניח אני אתן דוגמה שקשורה לעולמות של בניית הרגלים, ומתחברת למה שדיברתי קודם על המוח על אמונות, על מפות מנטליות, כשנניח אנחנו מנסים, אנחנו אישנו ועכשיו אנחנו מפסיקים לעשן, אוקיי? אנחנו יושבים פה, מישהו פעם מציע לנו סיגריה. עד עכשיו הוא מציע לך סיגריה, מה תגיד לו? לא. לא? תסביר לו למה אתה לא. אני לא מעשן. אתה? אני לא מעשן. אתה לא מעשן. אוקיי, ויכול להיות, אז ניתן את הניואנס, כאילו היית כמעט. אתה יכול לבוא ולהגיד לו, אני עכשיו מפסיק לעשן, נכון? שזה תשובה שא', תשובה ב' יכולה להיות, אני אדם לא מעשן. אוקיי? עכשיו, התשובה שלי, אני אדם לא מעשן, או התשובה, אני עכשיו מפסיק לעשן, אני לא רוצה, זו תשובה שונה בתכלית. למה? כי זה זהות. אני אדם לא מעשן. המוח שלנו כל הזמן רוצה שיהיה לנו זהות שלא יהיה בה דיסוננסים. כלומר, שאני אתנהג לפי הזהות שלי. הזהות שלי, אני אדם לא מעשן. לכן אני לא רוצה את הסיגריה שלך. בזהות שלך, אני אדם מעשן שמנסה להפסיק לעשן. ועכשיו אתה צריך להפעיל המון משמעת, כוח רצון, להגיד לו לא. כי אתה צריך לעמוד בפני הפיתוי. כי הזהות שלך היא כן לעשן. אני אדם מעשן שמנסה להפסיק לעשן. מדהים. אתה מבין? עד עכשיו, אם אני רוצה לבוא ולהגיד, אני אדם, אני עכשיו רוצה לעשות שירות משמעותי. זו הזהות שלי, אני רוצה לתרום ולעשות שירות משמעותי. אני רוצה ללכת ליחידה הכי מובחרת, כי אני מאמין ששם אני אהיה הכי משמעותי, תורם, מעבר להתרמות הכללית שלי וכו'. ולא התקבלתי, עדיין זה לא שינה לי את הזהות, אני רוצה לעשות שירות משמעותי ותורם. אבל אם אתה באת ואמרת, אני רואה, הזהות שלי זה מטכ"ליסט, אני מדמיין את עצמי, fake it till you make it, אז נשברה לך באמת הזהות. כי אתה לא מטכ"ליסט. ואתה כבר אמרת, מטכ"ליסט, אחד כזה וכזה וכזה, אז אם אני לא מטכ"ליסט, אז אני לא כזה וכזה וכזה. אז כשאנשים יחזיקו את המפה המנטלית הנכונה בראש, אז יהיה להם קל להתגבר על לא התקבלתי בגיבוש. זה יכול להיות שפשוט תפסו אותי ביום לא טוב, יכול להיות גם שפשוט היו 20 חבר'ה טובים ממני.
יכול להיות. מה הבעיה של רונלדו? שישת לידו את מסי. זה כל הבעיה שלו. נראה לי מזל שזה הגיע בסוף הפרק. הפסדנו נראה לי חצי מהקהל עכשיו. סתם. היה לילה מטורף, מי שלא עקב. לא עם השלוש, כמה? 2 הוא הפקיע לילה? 2. החמיץ פנדל והכניס 2. יאללה. משהו, רגע, לסיום ככה. מכבייה. התחלנו ונראה לי התחלנו. בדיוק, יש עכשיו מכבייה עוד שבועיים בארץ. אני חושב שאין תעודה מספיק חזקה. אני חושב שבאופן כללי, קצת נעלם המפעל החשוב הזה, שמחבר בעצם את הגולה, את היהודי הגולה, למפעל ספורטיבי של מכבייה, שפעם הוא היה ממש כאילו אירוע ציוני, אבל כחלק מהמגמות והנרטיבים שרצים לנו בעולם, אז קצת הציבור מתרחק מהמפעל הציוני היפה הזה, נולד כדי להביא ולעשות עלייה ולקדם את החיבור לארץ, דרך ערכי ספורט ואחווה וכל מיני כאלו. אז חשוב להעלות את זה למודעות. יש הרבה אירועים בכל הארץ, שווה ללכת לראות, שווה לתת לזה תעודה כדי שכולם, כל הספורטאים שמתחרים ירגישו, וגם לי יש את הזכות לייצג את המדינה בזה. אני עושה תחרות שנקראת מכבימן, זה קרב רב אירובי. תחרות שבעצם, כמו קרב רב באתלטיקה קלה, של קרב 7 או קרב 10, שאוספים שם נקודות, אז בקרב רב אירובי אוספים זמן. מי שצובר ב4 תחרויות הכי פחות זמן, הוא המנצח. עושים טריאטלון, ספרינט טריאטלון רצים, כאילו ביום שישי עוד שבועיים, שבת מנוחה, יום ראשון יש 3 קילומטר מים פתוחים. איפה עושים את זה? באסי, בניר דוד, כן? ואז מזל, כי עכשיו היה מלא במדוזות ועניינים, אז 3 קילומטר מים פתוחים, יום מנוחה, ואז יש חצי מרתון ירושלים, יום מנוחה, ואז אופני כביש נגש נגד השעון, 20 קילומטר. ומי שצובר הכי פחות זמן, הוא המנצח. וואו. נשמע מעניין בעיקר. האמת שאני פעם לא ידעתי שיש תחרות כזאת. כן, זה נקרא מכבימן. זה לא משהו ייחודי למכבייה? זה ספורט, הוא לא ותיק כזה, לא, הוא כבר ספורט שנכנס בנוכחות, אבל אתה יודע, הוא לא ספורט של 200 שנה, זה ספורט יחסית, אפילו לא יודע להגיד כמה שנים, אבל 10, 2. מדהים, לא הכרתי את זה. טוב, אז... כן, זה תחרות מקסימה לדעתי, כאילו באמת מגוונת, וזה באמת קרב רב אירובי. כן, זה נשמע מאוד מעניין. נאחל לך הרבה בהצלחה. תודה תיתן רבה. בראש, שתגיע לפודיום, כל זאת בן אדם תחרותי. הישגי. יותר נעים לקרוא לזה הישגי. יאללה, הישגי. אני יכול להגיד לך, עשיתי תחרות לפני כמה שבועות. זכיתי מקום ראשון ויצאתי מבואס. למה יצאתי מבואס? לא עמדת ביעדים שלך בטח. כי לא הוצאתי מעצמי את מה שחשבתי שאני יכול. אז אני חושב שזה מחדד לי שאני יותר הישגי מאשר תחרותי. כי יותר חשוב לי, כאילו יצאתי מבואס כי לא הרגשתי טוב בתחרות. זה שהגעתי ראשון, אני אגיד, אוקיי, ניצחת, מה אכפת לך? נכון, אני רוצה לנצח. זה מוסיף לאגו וכו' וכו', אבל יותר כאילו, הייתי מבואס, כי לא עשיתי תחרות טובה. זה נראה לי אחלה מסר לסיים איתו, לא? אתה רוצה להגיד משהו לסיום? נראה לי אמרתי יותר מדי. תקשיבו, יש פה כל כך הרבה פנינים, אבל אני באמת חושב שיש פה הרבה קווים שהם היו קווים מחברים לאורך כל השיחה. שאני עוד צריך אחרי זה לשמוע את זה שוב, ולעשות את החיבור הזה בתוך הראש. אמרתי לכם, חלק מהמודלים, כלים, אנחנו גם נעלה את זה, אז כדאי לעקוב, ונשלח ככה את זה בתפסים. יש פה דברים שאני חושב שנחמד לקבל אותם גם על דף, כמו נגיד את המעבר מ-A ל-B. תסתכל, אני חושב, א', אפשר לעשות את זה, להעלות את זה בשמחה. גם אני חושב, בלי להגיד שהפודקאסט הזה הוא כזה, אוקיי? אבל יש פודקאסטים שהם טובים, כן? עוד פעם לא אומר שזה הפודקאסט הטוב, אבל פודקאסטים טובים, קורה שאני שומע 2, 3 ו4, וכל פעם אני שומע משפט אחר שלא שמתי לב אליו. איזה משהו שאני יכול להתעסק בו, לחשוב עליו, ולראות אם אני רוצה לקחת אותו לעצמי, בצורה כזו, בצורה אחרת, שאני רוצה לאמץ אותו לחיים שלי. אז אם ימצאו בטעות את הפודקאסט הזה ככזה, אז שווה לשמוע אותו כמה פעמים. מדהים.
יאללה, זה מה שנאחל, ואני שמח שסגרנו גם עם מכבייה, ולי זה עשה מה שאני לא תכננתי לראות, זה כזה היה לי מתחת לרדאר, אני אראה. וככה לסיים עם משהו שהוא גם ציוני וכל כך, כל כך חשוב. אז ממש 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 תודה על הזמן שלך. אני מעריך את זה מאוד, לי היה ברמה אישית מאוד מאוד מרתק ושיחה כיפית, ואני לקחתי מפה המון, גם הרבה דברים שדייקתי לעצמי תוך כדי השיחה, אז באמת מעריך את זה, ותודה רבה. בכבוד.